וינו אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננו, אנו ליה וליה עינינו, הכל לחי. ריבונו של עולם, חטאנו, אבינו פשענו, והרינו מתחרטים חרטה גמורה, והרינו מקבלים עלינו בעזרת השם יתברך מצוות עשה של התשובה, כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, עוזרנו לא ישנו על דבר כיבות שמך, והצילנו לכפר על חטאותינו למען שמך. וינו אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננה, וינו אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננה, ואנו ליה וליה עינינו, הכל לחיי העולמים. שם יחוד קודשה בריחו שכינתר דחילו וחימו חימו דחילו לרדה שמותי עוד יותר בדבר ותיב חודה שלי בשם כל ישראל להקמה שכינתה מאפרה מילוי שכינת עוזנו ועד משיח צדקנו ולבניין בית מקדשנו הרינו באים ללמוד לכבוד קודשה בריחו שכינתה, ועל ידי זה יושפע שפע רב גדול מאוד לאמא רחל, השכינה הקדושה, לירושלים טובבה. ונזכה לחוכמה בינה ודעת, ללמוד תורה לשמה, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. ואל שדי יאיר עינינו בתורתו יתברך, ונזכה לענווה, לקדושה, לטהרה, למידות טובות, לעשות חיל גדול, אמן ואמן, כן יהי רצון. אמן ואמן. והרינו מקבלים עלינו מצוות עשה של התשובה, חטאנו, אבינו, פשענו. והרינו מקבלים עלינו בעזרתך יתברך, ריבונו של עולם, מצוות עשה של התשובה, כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. עזרנו לא ישנו על דבר כיבות שמך והצילנו, וכפר על חטאותינו למען שמך. שבוע טוב לכולם, אליהו הנביא זכור לטוב. אל שדי יברך את כולם, לחיים טובים, אתם שלום, אתכם שלום, כל אשר לכם שלום, אמן ואמן. כן יהי רצון. ואל שדי יעשה עמכם ניסים ונפלאות, ראש חודש טוב ומבורך, חיים טובים ומבורכים, ישועה, גאולה, רחמים, בעזרת השם יתברך, נזכה החודש הזה לגאולה ברחמים, נזכו כולם לפרנסה טובה, למזל טוב, לרפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, שלום בית אמיתי, לזרע של קיימה, זיווגים טובים, כל מי שעלוד ליבכם וליבנו לטובה, לעבודתו יתברך, אמן ואמן. אחים יקרים, בעזרת השם יתברך, כל מי שיוכל להדליק נר לכבודו של מרן, רבנו עובדיה יוסף בן גורג'יה, משמן זית, תבוא עליו הברכה. השם ישמור עליכם, אמן. בעזרת השם יתברך, אנחנו מסיבות, השם ישמור עליכם, מסיבות כל שם עשינו את השיעור באוטו. היה הרבה מניעות, אבל התגברנו עליהם בעזרת השם יתברך. השם ישמור עליכם, אמן.
יול רצון מרפי ויגיון פניך אדוני צורי וגואלי ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו ומעשה ידינו כוננהו אנו ליה וליה עינינו הכל לחי העולמים אמן. יול רצון מרפי ויגיון מפניך אדוני צורי וגואלי, אנו ליה וליה עינינו, הכל לחי העולמים. בעזרת השם יתברך, אחים יקרים, אנחנו נלמד בעניין דרך ארץ, קדמה לתורה, מידות של האדם, כמה חשוב, כל מי שרוצה באמת, שתשרה עליו השכינה הקדושה, ויזכה להיות בעל תשובה אמיתי, יזכה לענווה אמיתית, לקדושה אמיתית. בעזרת השם יתברך, שידע נאמנה שחייב לעבוד על העניין של המידות, להיות ענב, להיות פרוש מכל אבלי העולם, בעזרת השם יתברך. כי זה בא על חשבון זה, כל מה שהאדם מתחבר יותר ונקשר יותר בעולם, לאבלי העולם, לתאוות העולם, ככה הוא מתרחק יותר מהשם יתברך. אז בעזרת השם יתברך, אנחנו נעסוק קצת בעניין של דרך ארץ קדמה לתורה, ונזכה למידות טובות, נזכה לענבה, לעין טובה, ללב טוב, חבר טוב, שכן טוב, למידות הנעלות והטובות. בעזרת השם יתברך, השם ישמור עליכם, וזכות התורה והשיעור הזה יגן עליכם ועל כל עם ישראל, אמן. אנו ליה וליה עינינו, הכל לחי העולמים. אמור רבותינו, אמור רבותינו זיכרונם לברכה, מסכת אבות, פרק ג' משנה כף א', אם אין תורה אין דרך ארץ, אין דרך ארץ אין תורה, אם אין תורה אין דרך ארץ. זאת אומרת שאם אדם לא ילמד תורה הוא לא יצליח להיות בן אדם, להיות יהודי כשר עם מידות טובות, שיאוהב ישראל, עין טובה, תמיד ילמד זכות, ידון לכף זכות, שבר את המידות הרעות שלו, ולהיות אהוב על הבריות, אהוב על המקום, ברוך הוא. אחד הסימנים הגדולים שיהודי רוצה לדעת מה המצב שלו בשמיים, האם אתה אהוב על הבריות. אם הבריות אוהבים אותך, זה סימן טוב שאתה אהוב בשמיים. אם יש שלום סביבך, אוהב שלום, רודף שלום, זה חשוב, זה סימנים שהם מובהקים בחז"ל, אם אדם אהוב בשמיים, ומה המצב שלו בכיסא הכבוד לפני חי העולמים. מאוד מאוד חשוב. חז"ל אומרים, אם אין תורה, אין דרך ארץ. אם אדם לא ילמד תורה, יחידה להתנהג. הכל כתוב בתורה. ואם אין דרך ארץ, אין תורה. באת תליה. זאת אומרת, זה אחד עם השני. אם יש דרך ארץ, יהיה לי תורה. כי התורה תוכל לשכון בתוכי. ואם אין דרך ארץ, אין תורה. כי התורה לא יכולה לשכון בתוך הלב של האדם. אמר רבנו יונה, התורה לעולם אינה שוכנת בגוף שאינו בעל מידות טובות. לכן אי אפשר שאדם ילמד תורה ורק לאחר מכן יעבוד על המידות. אלא בתחילה יש לעבוד על המידות ואחר כך ללמוד תורה. כשאנחנו אומרים ללמוד תורה, הכוונה כל מיני סוגיות, להגדיל תורה או להדירה, לזכות רק על ידי מידות טובות. אבל מה שהוא צריך ללמוד עכשיו זה את הרובדים בתורה, עניין של מוסר, עניין של דרך ארץ, זוטה, מאמרי חז"ל, איך יהודי צריך להתנהג ואיך יהודי צריך להתמודד עם הסביבה, עם המידות הרעות שבו, עם החברים הלא כל כך, יש כל כך ניסיונות, רחמנא ליצלן, שאם אדם לא יעבוד על עצמו, חס ושלום, אז והוא רחום מכפר עוון. אמת, עשו לי משכן ושכנתי בתוכם, אמת. שאם הלב יהיה נקי וטהור, לב טהור ברא לי אלוהים, אז בעזרת השם יתברך, השכינה שורה במעשה ידינו, והשכינה שורה בתוכנו. אז אנחנו קצת נפתח, נלמד כל מיני נקודות, דברים חשובים מאוד, בעזרת השם יתברך בעניין הזה, ואל שדי יעזור לנו שנזכה לענווה אמיתית, לקדושה אמיתית, ולסייעת הדשמה הגדולה. אחד הדברים הכי חשובים לזכות להיות בעל תשובה, להיות בעלת תשובה, זה על ידי מידות טובות. על ידי שהאדם מקבל על עצמו דרך ארץ, לכבד את הזולת, להתנהג בהתאם,
לקדש שם שמיים, כמו שאמרו חז"ל, יהיה שם שמיים מתאהב על ידך, שיראו אותך ויגידו אשרה ואשר חלקו, זה ראה וקדש, בעזרת השם יתברך. אז נפתח את הדברים לאט לאט, בעזרת השם יתברך. אומר רבנו יונה מגרונדי עליו השלום, יותר צריך להיזהר ממידות רעות מאשר לקיים מצוות תעשה ולא תעשה, כי ביות האדם בעל מידות טובות בנקל יקיים גם את המצוות. כן, אם אדם יהיה לו מידות טובות בקלות הוא יוכל לקיים את המצוות. אתן לכם דוגמה, מה זאת אומרת אם אדם הוא בעל מידות רעות זה הורס לו את המצוות. דוגמה, לפני כמה זמן בישיבה יש איזה יהודי יקר, כן, שעשה איזה בישול, עשה להם ספגטי, עשה להם בישול בישיבה לתלמידים, ומזג להם וכו', ודאג להם ופינק אותם. ובירחנו אותו, ואשריך ואשריך, בלי עין הרע, כמה דברים טובים. ואחרי שהוא ראה את הסיר מלוכלך ככה זרוק במטבח, אז הוא דיבר ממש, הוא כעס, הוא פשוט נפל לכעס. לא אשכח את זה. אז נפל לי ממש דברי חז"ל, שאם אדם בעל מידות טובות, כן, שאם אדם בעל מידות טובות, אז בנקל יוכל לקיים את המצוות. מה קרה לו? הוא עשה סיר ספגטי, נתן לכולם מזג להם, כולם אכלו, נהנו, הכל היה טוב, וטיב עם הבריות, שם מהם צדקה, ולאחר מכן הוא ראה את הסיר מלוכלך במטבח, ויצא מדעתו. ממש התחיל לדבר לשון הרע, הוא כעס, איזה חז ושלום, אני לא רוצה לחזור על המילים שהוא אמר. הוא אמר דברים, השם ירחם, דואגים להם, עושים להם, אף אחד לא יכול לשטוף את הסיר, למה לא שטפו את הסיר? ואז הוא נפל לכעס, הוא נפל ללשון הרע, הוא דיבר דברים, השם ישמור ויציל. ואני אומר ככה לעניות דעתי, אלה דברי חז"ל, שאם אדם, לא עובד על המידות שלו, אז הוא יהרוס גם את המצוות שהוא עושה, רחמנא ליצלן. וזו דוגמה קלאסית, דוגמה יפה. אותו אחד שדאג לכולם, ובסוף דיבר על כולם לשון הרע, וכעס על כולם, והגיע עד לניבול פה, רחמנא ליצלן. על מה? אז לא שתפו את הסיר, תזכה, תשטוף אותו אתה, בסדר? לא שתפו את הסיר, אל תשטוף אותו, אל תדבר. בסדר? קשה לך לעשות את המצווה? אתה מרגיש שאתה, יש לך איזה, עשית יותר מדי, ועכשיו כבר זהו, עד פה, אין בעיה. אבל אל תיכשל. עשית טוב, תשמור על הטוב שעשית. הזוהר הקדוש אומר, מרוב שאדם עושה טוב, אז המצוות מגיעות לכיסא הכבוד, זה מגיע למקום גבוה גבוה, ואז נהיה כיתרוג על האדם, כי הוא צריך לקבל איזה מתנה, צריך לקבל איזה דבר טוב מבורא עולם. עשיתם דבר טוב, שתבח שמו בורא עולם, תשמרו על הטוב הזה, כי אתם צריכים לקבל דבר גדול, בעזרת השם יתברך. אתם צריכים לקבל דבר טוב מבורא עולם. כל מצווה שאדם עושה הוא בורא מלאך גדול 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 מאוד מאוד. אומר החפץ חיים עליו השלום, שהמלאך הכי קטן עם הכנף שלו מוחק את עיר הבירה של רוסיה. תבינו מה אדם בורא, איזה מלאכים, מה זה מלאכי השרת. בכל מצווה ומצווה שיהודי עושה פה בעולם הזה, אנחנו חלק אלוקא ממעל שירדנו לעולם לעשות מצוות בנקיות, בטהרה. וכל מצווה שאדם עושה אותה כמו שצריך, הוא בורא מלאך, אומר החפץ חיים עליו השלום, שהמלאך שהוא בורא, המלאך הכי קטן, עם כנף שלו מוחק את העיר הבירה של רוסיה. עם כנף שלו מוחק את כל עיר הבירה של רוסיה. שתבינו מה זה המלאך, זה המלאך הכי קטן. הוא אמר, מלאכי השרת הגדולים, ביניהם זה אי אפשר לתאר ולשאר את גודלם, ואת הכוח האדיר שיהודי עושה מצווה, איך הוא בורא מלאכי השרת, מלאכים, איך כתוב? כי מלאכיו יצא ולך. על ידי מצווה שיהודי עושה, אז יש לו שמירה והגנה. אבל מה קורה? נהיה כבוד גדול, אומר הזוהר. נהיה כבוד גדול בשמיים. ואז נהיה כתרוג, בא כתרוג. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לאדם פירות. רוצה לתת לו זיווג טוב, אישה טובה. רוצה לתת לו פרנסה טובה. רוצה לתת לו שלום בית. רוצה לתת לו ברכה. רוצה לתת לו מתנות, כי כל דבר טוב שאדם עושה, הוא מושך עליו שפע. אומר הזוהר הקדוש, ואז נהיה כתרוג מלמעלה, ואז בא לאדם ניסיון, נראה אם הוא יעמוד בו. עשית מצווה גדולה, עשיתם דבר גדול, כמו שנתתי לכם את הדוגמה, על אותו אחד שעשה את הבישול של הספגטי בישיבה, ודאג לכולם, מזג לכולם, כולם אכלו, נהנו, בירחו אותו, והיה לו זכות גדולה. אחרי שסיימו כולם, הוא חזר, עבר דרך המטבח, הוא ראה את הסיר שהוא לא שטוף.
ואז הוא התחיל לדבר עליהם לשון הרע. אמר מילים השם ירחם, ואז כעס, וגם בסוף קילל רחמנא ליצלן. אז מה עשית בזה, השם ירחם? אז הוא מאבד את הטובה הזאת, רחמנא ליצלן. לכן שאדם עושה מצווה, תדע שאחרי מצווה בדרך כלל, בא לאדם ניסיון. עשית איזה דבר חשוב, דבר טוב, בא לאדם ניסיון. עכשיו, אם אדם לא יעבוד על המידות שלו, אז איך הוא יזכה במצוות? לכן אם אין דרך ארץ, אין תורה. אם אין לאדם דרך ארץ, גם תורה הוא לא יזכה. אבל אם יש לו תורה, יש לו דרך ארץ. אם יש לו דרך ארץ, יש לו תורה. הבא תליה, דרך ארץ מביאה תורה, תורה מביאה דרך ארץ. אבל את שניהם צריך ביחד. אי אפשר בלי דרך ארץ. אי אפשר בלי שהאדם ידע להתנהג, מוסריות של האדם. כן, יש כאלו שברוך השם השם חנן אותם. והם יותר טובים. תדעו, חזל אמרו, מי שיש בו תורה ואין בו דרך ארץ, הוא גרוע מאוד. הוא מחלל שם שמיים, רואים אותו אדם בן תורה וכו', איך שהוא מתנהג, רחמנא ליצלן, וזה קשה, וזה רק המוות יכפר, אפילו לא תשובה ולא יום כיפור ולא שום דבר. רק יום המוות יתכפר לכם, אם יתכפר לכם מהבון הזה, אתם מותון, רחמנא ליצלן. אז זה רק המוות מכפר, שום דבר לא יכפר לאדם על חילול השם. וצריך מאוד מאוד להיזהר, שלא תחללי את השם, שאת מתנהגת, איך שאת מתנהגת, יוצאת, חוזרת, באה, איך מדברת, איך מתייחסים, איך מתייחסת. כל הדברים הללו, הכל צריך אדם לפקח על מעשיו, שחז ושלום, הוא לא יחלל שם שמיים. אותו דבר הגבר, אותו דבר כולם, כולנו צריכים ממש ממש להיזהר, ויפרט גם אנשים גדולים שמסתכלים עליהם ולומדים מהם וכולי, כמה אדם צריך להיזהר ולקדש שם שמיים, שיש שם שמיים יתאהב על ידך. לכן הרמב״ם, שהוא כתב את הלכות תלמוד תורה, הוא כתב הלכות דעות. כך מביא רבי יעקב חיים סופר, שהרמב״ם כתב הלכות תלמוד תורה, אז הוא כתב קודם כל הלכות דעות, לפני הלכות תלמוד תורה. הלכות דעות זה כל הסוגיה הזאת של דרך ארץ. הוא אמר, אם אין דרך ארץ, אין תורה. זה שיטת הרמב״ם. זה שיטת גדולי ישראל וכל חזל, כן? בלי חולק. לכן חייב האדם שיהיה לו דרך ארץ, יהיה לו מידות טובות, כל דבריך בנחת נשמעים, יישא בעול עם חברו, אם מבזים אותך, יעביר על מידותיו. כן, יהיה ענב, יהיה לו עין טובה, ידבר טוב, יתנהג בצורה יפה, יהיה נקי במלבושיו, יהיה מסודר, יהיה חכם, שאם אני אכלתי עכשיו איזה משהו, איזה דבר שנודף ממנו ריח, כמו שום, או כמו איזה ביסלי בצל, לא יודע מה, כן? אדם אכל איזה דבר מסוים, או בצל, או שום, דברים שיש בהם ריח, ואז הוא בא ככה מדבר עם חבר וכו', וזה לא נעים, זה לא נעים. אז אדם יהיה חכם גם, אז תאכל, תילס איזה מסטיק, צחצח שיניים, כן, הכל בצניעות, כן? סייעתא דשמיא, אדם לא ילס מסטיק ברחוב וכו', אלא בצניעות. ינקה את הפה, יצחצח שיניים, ישטוף את הפה וכו', זה לא נעים, כן? בין איש, בין אישה, זה דברים של שלום בית גם. גם אישה צריכה לשמור שיהיה לה, בעזרת השם, פה נקי וירח טוב בפה וכו', וכו', וכו'. הלכות דרך ארץ, בין איש, בין אישה, זה מאוד חשוב שאדם תמיד יהיה נקי, מצוחצח. הניקיון זה מאחד מקנייני התורה, שכל אדם צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה, הכי מקרים. וזה מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. שאדם מתקלח, מקיים מצוות עשה של ואהבת לך כמוך. שיהיה נקי, וספיצטיק, וטלק בנעליים, וצחצוח, ושמפו, והכל נקי עם סבון, וכל מה שצריך בעזרת השם. לא לחסוך בדברים הללו, שיהיה תמיד גוף נקי, ויהיה אהוב על הבריות בעזרת השם. מצד הנקיות, מאוד מאוד חשוב. לכן הגמרא אומרת גם, מי שלא נזהר ואין לו גוף נקי, גם תפילין הוא לא מקיים. וחז ושלום, אחרי שאדם מתפנה לא מנקה את עצמו טוב, ולכתחילה צריך מים וסבון, זה לא נקי עם נייר, ומגבונים זה רק חיצוני. אבל עיקר הנקיות, נכון שמגבונים זה גם אדם יוצא בזה ידי חובה בהלכה, אבל אדם לא רק לצאת ידי חובה, אני באמת רוצה להיות נקי. אז זה חשוב מאוד שהאדם ינקה את עצמו וישטוף את עצמו במים וסבון, ויהיה נקי, מצוחצח, ויגזוז ציפורניים, והידיים שלו הכל נקי, והציפורניים נקיות, והכל כמו שצריך בעזרת השם. זה גבות שמיים, ואם הוא בן תורה, הוא מקדש שם שמיים. זה מאוד מאוד חשוב בעזרת השם. אז אנחנו קצת עכשיו נפתח את הדברים, נראה דברים מדהימים. בעזרת השם, שכל אדם צריך ללמוד אותם, וכל אדם צריך לדעת, שבלימוד התורה ללא מוסר ודרך ארץ אין זה תרופה שלמה. ורק מתי שיש דרך ארץ אינו פועל כוח התורה את פעולתו לשבר ולבטל את כוח היצר הרע. אז אנחנו לאט לאט בעזרת השם לשם ייחוד קודשה בריחו שכינתה.
זה שיעור שחשוב לכולם, מהגדול עד לקטן, בין איש בין אישה. כולם חייבים ללמוד דרך ארץ ולהאיר את העיניים. להאיר את העיניים, כי אין אדם רואה חובה לעצמו. כשאדם לומד, אז הוא משקף את מעשיו. משקף את מעשיו וזוכה באמת ליישר את דרכיו. אומר הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום, הוא היה חברותא של מרן רבנו עובדיה, עליהם השלום. יהי רצון שהדברים שאנחנו אומרים יהיו לעילוי נשמתם ולכבודם של הצדיקים, רבנו עובדיה יוסף בן גורג'יה והרבנית מרגלית אשת מרן, והרב בן ציון אבא שאול עליו השלום, וכל הצדיקים שוכני האפר הם זכותם יגן עלינו אמן. אמר הגאון הרב בן ציון אבא שאול, לדאבון לב ישנם שלומדים תורה כראוי, אולם בדרך ארץ אינם נזרים. מלבד זה שאינם נוהגים בדרך ארץ, לפעמים אף גורמים לחילול השם על ידי שאינם מתנהגים כראוי. אפשר לראות זאת לעתים אף בדברים קטנים. איך יכול אדם לצעוד במקום שזה עתה עמלים בניקיונו? יכול להיות שניקו עכשיו את חדר המדרגות, הכל נקי והשקיעו וכו'. עכשיו ימי החורף יש הרבה מים, שלוליות, בוץ, לכלוך. אדם נכנס לבניין ככה, רואה רק את עצמו. צדיק, תסתכל איך הכל נקי, השקיעו, שילמו כסף. זה גם גזל, זה בעיה גם של ממון. רחמן הליצלן, והוא נכנס ככה ומלכלך את הבניין, העיקר שהוא רק לעצמו, שם ירחם, ולא מתחשב בזולת. זה חמור מאוד. זה גם הוא נכנס בגזל, לא ספק, גזל ודאי, כי שילמו על זה כסף שיהיה החדר מדרגות נקי וכל הבניין נקי וכולי. הוא נכנס עם בוץ ומים ולכלוך ומלכלך את הכל, רחמן הליצלן, אז ודאי שהוא הורס את כל מה ששילמו, אז ודאי זה גזל, וגם מצייר את הבריות, רחמן הליצלן. אז אומר הרב, כמה צריך להיזהר? ואב בתוך ביתו צריך להיזהר. אדם נכנס, אשתו שטפה וכו'. קום שישבח ויוריד את הנעליים בכניסה, בפתר, ויגיד, אשתי היקרה, איזה בית נקי, כל הכבוד, איזה אישה נקייה וכו'. יפרגן לה, ישמח אותה. כמה נשים עושות, מבשלות, מגעצות, מנקות, מחפשות, עושות, עולם. הגבר חושב שזה, חושב לעצמו, הכל מובן מאליו. שום דבר לא מובן מאליו. אתה תברך את אשתך, אשתי יקרה, השם ייתן לך כוחות, השם יפנק אותך, איך את דואגת לנו, איך הכל נקי והכל מריח טוב, ואיזה בדין, בסמיכות ובבגדים, ותפרגן לה, צמח אותה, איזה אישה, את אשת חיל, שתבח שמו בורא עולם, וישמח את הרבנית, לתת מילה טובה, לתת כוחות, אדם בא מבחוץ, הוא מרגיש זהו, אם הוא עובד, אז זהו, הכל כבר מובן מאליו. עוזר הביתה, הכל נראה לו פשוט, מה את עושה? את בבית כל היום, מה יש לך לעשות, מה את עושה? חס ושלום. אלא יפרגן לה, יעודד וישבח, אשת חיל, מי ימצא, בעזרת השם יתברך, ייתן לה כוחות. אישה עם בעלה לא ייתן לה כוחות, מי ייתן לה כוחות? רחמנא ליצלן, השכן ייתן לה כוחות, מי ייתן לה כוחות? מי יפרגן לה? חס ושלום. לכן בעל חייב לפרגן לאשתו, חייב לשמח אותה, יקנה לה איזה מתנה, יביא לה מתנה, אשתי חשבתי עלייך, יעשה לה טלפון באמצע היום, איזה יופי, איך את עושה, איך את מנקה, איך את מבשלת, איך את דואגת לנו, תודה רבה על הכל חיים שלי, חשבתי עלייך כל היום, השתבח שמו בורא עולם, מצווה גדולה, קראת טוב, ואהבת לרעך כמוך, בעזרת השם ידבר, שלא נדבר על גברים שהם בכלל לא מפרגנים, כל היום יורדים על הנשים שלהם, רחמנא ליצלן, ואישה ככה מסכנה היא נפולה, ולמה? כי זה הבעל, הכל זה הבעל, רחמנא ליצלן. כתוב, הירח אין לו מגרמי דילה כלום, הירח הלבנה אין לה כלום, היא מקבלת הכל מהשמש. וחזל אמרו, השמש זה הבעל, והירח זה הלבנה, זה האישה, וזה מהיר על זה, ומקבלים שפע גדול, וזה כמובן דן מן דן, חוזר בעזרת השם יתברך, זהו חוזר. אבל צריך לפרגן לאישה, ולשמור על הניקיון, לשמור על הסדר, ולהעריך את מה שהיא עושה, ולעזור לה, בעזרת השם יתברך. ויש כאלו בחורים שהם גרים אצל ההורים, ואמא מבשלת, אמא מחבסת, אמא מנקה וכו'. צריך מאוד להיזהר שלא להעמיס על אמא. זה גם עובר על כיבוד הורים, רחמנא ליצלן. ותמיד אמא יקרה, איזה אמא, לנשק לה את הידיים, לעזור לה. מדי פעם כמה שקלים, אמא קחי, שיהיה לך, תקני לך משהו, מה שאת רוצה חיים שלי, אני אוהב אותך, איזה אמא את, איזה אמא יקרה, כמה דואגת, כמה את עושה, לשבח, לתת, כמה זה חשוב, השתבח שמו בורא עולם. וזו מצווה גדולה מאוד, מצווה גדולה של כיבוד הורים. אז כל בן וכל בת, יפרגנו להורים, מאוד מאוד, לא להיות יבשים. מפרגן, להיות לארג'ים, לא להיות קמצנים. להיות לארג'ים בדיבורים, גם לא עולה כסף, גם לא עושים, השם ירחם. מילה טובה, מילים טובות. כל המוסיף, מוסיפין לו, וכל המוסיף הרי זה משובח, בעזרת השם יתברך. לכן מאוד מאוד חשוב, אחים יקרים.
בעזרת השם יתברך. וכן צריך להיזהר, אומר הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום, שיוצאים מיום הכיפורים, אז מתחילים לבנות את הסוכה. צריך מאוד להיזהר, מגיע שעה 11, אסור כבר לדפוק פטיש, מסמר וכו'. כי זה מהיר את השכנים, אנשים אחרי יום כיפור, עייפים, צמו וכו'. וצריך מאוד מאוד להיזהר להתחשב, גם עייפים, גם ישנים, גם בעזרת השם צריכים לקום לקראת החג, להתחזק, והאדם עכשיו דופק, הוא בונה לעצמו סוכה, זהו, מהיר את כל השכונה, בום, בום, בום. מהיר את כל השכונה, למה? הוא עכשיו צדיק, הוא בונה סוכה. איזה צדיק, איזה צדיק, איזה צדיק, זה במצווה באה בעבירה, חמור מאוד. לכן אדם ידע להתחשב בזולת, תמיד תחשוב, מה שאני עושה שאני לא מצייר את האחר, זה מאוד מאוד חשוב. או מי שיש לו ההזכרה, אדם הגיע לו יורצייט, יורצייט הזה, זה ההזכרה, כן? ורוצה להיות שליח ציבור או לעלות לתורה. הוא יודע, עכשיו יש עוד מישהו שרוצה לעלות, ויש עוד מישהו שרוצה לעשות לעילוי נשמת אבא שלו, או אמא וכו', או סבא וסבתא, רוצים לעשות. צריך מאוד להיזהר שלא לגרום למחלוקות. אני רוצה לעשות לעילוי נשמתם. צריך מאוד מאוד להיזהר שלא יהיה גורם למחלוקת, כי יוצא שכרו בהפסדו, הוא לא עושה שום מצווה. לכן אדם ייזהר מאוד שלא יצייר את הבריות, כי בזה שהוא מצייר את הבריות הוא לא עושה בזה שום מצווה. לכן עדיף שתוותר. אם אדם בא עכשיו ורוצה לעשות לעילוי נשמת אבא שלו ומישהו שם תפס את הטבע וכו', אז יוותר, ומי שמוותר מרוויח יותר. יהיה לו מצווה יותר גדולה בזה שהוא מוותר. בעזרת השם ידבר, כי בזה שהוא מוותר הוא מקיים מצוות ואהבת לך כמוך. ואהבת לך כמוך שקולה כנגד כל התורה כולה. איך אמר רבי עקיבא? מצוות ואהבת לך כמוך זה כלל גדול בתורה, והיא תילי תילים של הלכות. תילי תילים של הלכות. עכשיו אדם בא לעשות חזנות, זה המצווה הזאת של החזנות. בזה שוויתרתי ולא עשיתי מחלוקת, אוהב שלום, רודף שלום, זה יותר גדול עילוי נשמת המנוח פי כמה וכמה. לכן אדם יהיה שקול במעשיו. אתה רוצה לעשות לעילוי נשמת, תיזהר לא לדרוס אחרים, תיזהר לא לדרוך על אחרים, מבלי לצייר חז ושלום. זה שהוא יוותר, יעשה יותר נחת רוח למנוח. בעזרת השם יתברך. עוד דבר, הרבה פעמים חבר בא מספר איזה משהו, ואתה יודע שהדברים לא נכונים. צריך מאוד להיזהר, לא להגיד לו, אתה שקרן, אתה משקר. לא, חז ושלום. אלא הדברים, דבריך אינם אמת, או אתה טועה, או אתה לא מדייק. כן, זה פוגע, לבוא לאדם, להגיד לו, אתה שקרן. יכול להיות שהוא באמת הוא טועה, והוא לא מתכוון לשקר, חז ושלום, כן? אז גם בצדק תשפוט עמיתך, גם לדון אותו לכף זכות, אז אתה מעמיד אותו, הדברים שלכם לא אמת, לא מדויק, לא מדויק, כן? הדברים לא מדויקים, אני אחדד קצת, אני אסביר קצת, אני אחדד, ואשריכם, ככה נעמיד את הדברים בצורה יפה מבלי לפגוע. אבל לבוא לבן אדם, להגיד לו, אתה שקרן, איך אתה, זה, חז ושלום, זה לא יפה, כן? אתה לא, דבריך אינם מדויקים, אתה טועה, בדרך ארץ, מאוד מאוד חשוב, בעזרת השם, יתברך. אמרנו מקודם, יחוד דרך ארץ, כאשר יושבים במקום שישנם אנשים כגון אוטובוס וכדומה. אין זה דרך ארץ לאכול בפניהם אוכל שנודף ממנו ריח, או אוכל שעושה רעש. ביסלי, שאדם אוכל ביסלי, לא אס ביסלי, אז זה עושה רעש. ויש לזה גם ריח של הבצל וכו', אדם פתח ביסלי, זה עושה ריח. יש סכנה, אם אדם מריח ריח טוב של משהו, מתאווה למאכל, והוא לא אוכל, יש בזה סכנה. חז ושלום. תראו את הגמרא, הגמרא מסכת בבא קמא, בדף צדי ב' עמוד ב'. אמר לרבה, לרבה בר מרי, 61 מכאובים, 61 מכאובים באים לאדם ששומע כל אכילה, והוא לא אוכל. או שהוא מריח ריח של אכילה והוא לא אוכל. לכן צריך מאוד להיזהר. לכן הזהירו אותנו חז"ל שאם בא רוק לאדם, אדם מתאווה לאוכל, מריח, עכשיו נמצא במאפייה, בא רעב, מתאווה לו רוק, או מריח של אוכלים, נכנס לזה בית, עכשיו מרק והוא רעב וכו'. כל הדברים הללו, אם בא לו רוק, כן, אז לא יבלע אותו. הרוק הזה מסוכן, זה חומצות רעות לגוף, ולכן חשוב שאדם יירק אותם ולא יבלע, כן? וזה מה שאומרת הגמרא. אמר לרבה, לרבה בר מרי, 61 מכאובים באים לאיש ששומע כל אכילה שאדם אחר אוכל. לכן, וזה לא דרך ארץ, לכן מה לעשות כדי לא לסכן את מי שלידי וכבר ראה שפתחתי את הביסלי? אני אציע לו, אני אגיד לו, בבקשה, קח צדיק. ואחר המשנה ברורה כותב שמספיק לתת דבר מועט,
ובזה יוצא השני מכלל סכנה. אני נותן לו דבר מועד והוא יוצא מכלל סכנה. לכן זה מאוד חשוב גם לכבד בעזרת השם יתברך. ואם יש אישה, צריך לחוש לאישה מעוברת, אז בכלל יש פה סכנה. בפרט יש לחוש שמה יש באותו מקום אישה מעוברת שיכולה להסתכן מכך. כי הגמרא במסכת יומא בדף פ' ב' עמוד ב', הגמרא אומרת שהתירו למעוברת שהאריכה אוכל והיא תפתה לו לאכול ביום הכיפורים. אם היא עכשיו מתאבה לזה והיא רוצה לאכול ביום כיפור, אפילו ביום כיפור נותנים לה שלא יזיק לוולד. שתבינו כמה זה חמור, כן? בעזרת השם. כמובן, מדברים על ליבה, מסבירים לה שהיום יום כיפור וכו'. אם בכל זאת היא לא שומעת, אז צריכים לתת לה ליטום. אותו אדם שעולה לו רוק בפיו מחמת שהיא תאבה למאכל שראה או הריח אצל חברו, ייזהר שלא יבלע את אותו הרוק, אלא יפלוט אותו לחוץ, כדי שלא יסתכן חס וחלילה. ראוי ונכון לכל אדם להקפיד שלא לאכול מאכלים שנודף מהם ריח רע, כגון שום או בצל וכיוצא בזה. כשצריך להיפגש עם אנשים, יש לי פגישה, אז מה אתה אוכל שום? לא נעים, אתה הולך לדבר עם בן אדם, אתה מדבר והוא סובל, כן? אנשים גם נצמדים לפנים, גם תשמור מרחק צדיק, תתרחק קצת, לא צריך לדבר עם בן אדם ככה על הפנים שלו. כן, לפעמים אדם גם יורק בדיבור וכו', צריך מאוד להיזהר שאדם לא יגרום מיוס, רחמנא ליצלן, ולא יצייר את חברו. לכן, אדם שהולך לפגישה, אדם שיודע שהוא מדבר עם אנשים, יראה אנשים וכו', ידחה את השום ללילה. לפני שאתה הולך לישון, תאכל את השום. אבל אם הוא נשוי, אז זה גם לא מתאים. צריך זמן שהוא לא מהזמן. צריך זמן שהוא לא נפגש עם אנשים וגם לא נפגש עם אשתו. אלא אם כן, אני יודע, סיפר לי יהודי יקר שאשתו לא מקפידה על זה. היא אומרת לו, תאכל בצל, אני דווקא נהנית, מה זה נהנית? כאילו, לא מפריע לי. לא מפריע לי, לא הבצל ולא השום, אתה יכול לאכול. אם היא מאשרת באמת וככה, או ששניהם אוכלים, שניהם חרבטים, כן? סייעתא דשמיא. שניהם אוכלים מהשום והבצל, אז יש שייך לשניהם בפה של שום ובצל. חזק וברוך. אבל אם אדם אוכל שום, וזה מפריע, סתם אדם זה מפריע לו, כן? אלא אם כן זוג שהם שניהם אוכלים וכו', אז אין בעיה. אומר, ראוי ונכון לכל אדם להקפיד שלא לאכול מאכלים שנודף מהם ריח רע, כגון שום או בצל וכיוצא בזה, כשצריך להיפגש עם אנשים ולשוחח עמם פנים מול פנים, כדי שלא לגרום מיוס וצער לאותם אנשים, להקפיד לאכול דברים אלו רק כאשר אינו אמור להגיע לידי דיבור עם בני אדם, כגון בלילה וכדומה. ואז הפוסקים ישר אומרים, בלילה ובלילה, מה, הוא לא הולך לישון עם אשתו? לכן אם אשתו תאורה לא יאכל בצל אלא בימי נידותה כשהם מתרחקים. כמו שאמרנו, יש אישה שהיא לא מפריעה לה כשבעלה אוכל בצל ושום וכולי, זה לא מפריע לה בכלל. יש נשים כאלו, אמרנו, ואם הם אוכלים שניהם ביחד אז הכל טוב, הם מתערבה ולא מקפידים אחד על השני, כן? ואם גם בלילה יש לו צורך שוחח עם אשתו, אזי גם בלילה ימנע מלאוכלם, כדי שלא יגרום בעיות והפרעות בשלום בית, כן? אדם שיש לו לך בגרונו, אין זה דרך ארץ לירוק את הלך מפיו לרשות הרבים, מפני שאדם אחר יכול לעבור שם ולראות את הרוק ולהיגאל. ואם בכל זאת הוכרח להוציא רוק מפיו, ימהר לחסותו, כדי שלא לגרום מיאוס לאחרים. צריך מאוד להיזהר, אנשים מנקים את האף ברבים ככה, יורקים ברבים, זה השם ישמור ויציל. בנפש של האדם, איך אתה מסוגל, איך אתה יכול לעשות את זה? לכן אדם ייזהר, ילך הצידה, יקנח את האף, ינקה את עצמו. רוצה לירוק, אז יהיה בפינה, מקום שלא רואים את זה. וגם יש מצווה, גם אם עברתי וראיתי רוק וכו', ואני יכול למחול לאותו אחד, אני אמחל לו. ואני אנקה את זה שאחרים לא ימאסו, ואולי גם לא ימחלו לו. כן? אז זה מצווה גדולה, זה מידת חסידות, זה דבר גדול. בעזרת השם יתברך. יש מעשה, הגמרא מביאה מעשה בגמרא במסכת סנהדרין, בדף י"א, הגמרא מביאה שפעם אחת רצה רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא למסור שיעור לתלמידיו. רבנו הקדוש קבור בציפורי, אז היינו בהילולה, זכותו יגן עלינו אמן. אז רבנו הקדוש מסר שיעור, מסר דרשה, והיה שם ריח רע. ריח רע חזק של שום. אמר מי שאכל שום יצא מחוץ לבית מדרש. כך אמר רבנו הקדוש. כן, למה? אמר זה מפריע, יש ריח מאוד מאוד חזק ולא מצליחים ללמוד תורה. אז הוא אמר מי שאכל שום יצא מהבית מדרש.
עמד רבי חייא תלמידו על רגליו ויצא. רבי חייא היה אדם גדול, הוא אמר שמי שאכל שום לא יתבייש, אז אני אקום, אני אעמוד ויצא, ואז אותו אחד שאכל שום גם יצא, הוא לא יתבייש ככה, כי אם הוא יצא לבד אז הוא יתבייש. עמד רבי חייא על רגליו, מיד עמדו כולם ויצאו. בשחר פגש רבי שמעון בנו של רבנו הקדוש את רבי חייא ושאל אותו, אמר לו, מה, כל כך ציירת את אבא? למה עשית את זה? אמר לו, לא תהיה כזאת בישראל. חס וחלילה, רבי חייא לא אכל, אומר רש"י הקדוש, רבי חייא לא אכל שום בבוא לבית המדרש, אלא כדי שלא להלבין פניו של אותו שאכל, קם ויצא ויצאו כולם אחריו. רבי חייא פחד שאותו אחד יתבייש, ואז חס ושלום שלא יצא מצב, מלבין פני חברו ברבים. אז הוא קם, יצא, יצאו כולם, יתבטל השיעור. יתבטל השיעור ולא נבייש אדם. שימו לב. יתבטל השיעור ולא נבייש ולא נצייר אדם אחר. אז מפה אדם ילמד ויקח מוסר לעצמו. כן? והוא כותב פה, מביא פה כל מיני דוגמאות. שאם אדם עכשיו רוצה להפיח, כן? אדם רוצה להפיח, אז מה הוא? נמצא בין אנשים ומצייר אותם, ויש ריח לא נעים וכולי. אדם צריך מאוד להיזהר, להיות אדם, ואהבת לך כמוך. בפרט אם זה בתפילה, מתפללים ומעריכים ריח לא טוב וכולי. כן, לאו דווקא זה, כן? כל דבר שאדם צריך מאוד להיזהר, שלא יצייר את הבריות. לכן אמרנו, מי שמוכח להוציא רוק, ימהר לחסותו, וגם לא ירוק לפני אנשים. שלא יראו אותו עושה את זה, כי זה מאוס. מה טוב שהאדם שרואה רוק וכדומה, ינקה אותו, כמו שאמרנו מקודם, זה מידת חסידות וכו'. או שהאדם נכנס לנוחיות. כתוב בפוסקים, שאם אדם נכנס עכשיו, סתם דוגמה, בית כנסת, יש כמה תאים של בית כיסא. והוא נכנס, הוא מחפש עכשיו, רוצה להיכנס לאיזה בית כיסא. הוא נכנס, פתח את הדלת, רם לוכלך. סגר, יצא, עבר לשם. יש מידת חסידות לנקות. מי שיכול. מי שיכול. יש אנשים שלא מסוגלים לעשות את זה. יש אנשים שהם לא יכולים להתקרב לזה. אבל מי שהשם חנן אותו ויכול לעשות את זה, הוא עושה מצווה. פתחתי, באתי לעבור לתא אחר, אני יכול לנקות את זה, זה מצווה. בעזרת השם יתברך. או שאם עברתי ברחוב וראיתי עכבר שדרסו אותו, או איזה יונה, או איזה חתול, מצווה להתקשר לעירייה. מצווה להתקשר לעירייה, והם באים. לפני כמה זמן עשינו את זה בבני ברק. בעזרת השם יתברך. וזה מצווה גדולה. ואם אדם יכול, אם הוא עצמו יכול להתעסק עם זה חזק וברוך, אבל אם זה דבר שהוא מאוס ממש, והוא לא מסוגל, לא יכול לעשות את זה, זה משהו אחר, שענה. אז לפחות יעשה טלפון לעירייה, מי שיכול. דבר גדול, יבוא העירייה, מה זה חתול שהוא ככה נדרס? חס ושלום, כן, השם ירחם עלינו. והוא רחום מחפר אבון. צריך מאוד להשתדל, מי שיכול, כי אנשים עוברים, וכל הזה מחילה מגבותכם וכו'. אז מצווה, מי שיתקשר לעירייה לפנות החתול הזה מפה וכו', ואפילו אם יוצאים המון, זה נקרא צורכי רבים. תראו מה אומר רבן איש חי. והדבר הזה נקרא צורכי רבים. בן איש חי כותב, וזה נקרא צורכי רבים, והיא מצווה גדולה. כך כותב הבן איש חי הקדוש. שאם אני אפילו יוצא עם המון, ייתן למישהו כסף, יתפוס איזה אינדיאני, איזה ערבי, יגיד לו כך, כך 100 שקל, לך תפנה את החתול הזה שם מהכביש. אז המאה שקל האלו, אם פעם גזלתי, ואני לא יודע למי לחזיר, זה נקרא צורכי רבים. זה כסף, תיקון לכסף גזל, שגזלתי, ואז אני זוכה שעל ידי מפנים את החתולה הזאת, ואנשים, הרבה אנשים עוברים וכו', שלא יהיה מאוס בעיניהם ושלא יהיה ריח רע. כי אחד הדברים הקשים, זוכרים שלמדנו את זה? אחד הדברים שפוגמים בנפש מאוד מאוד זה ריח רע. תזכרו את הדבר הזה, אחים יקרים. ריח רע, אדם צריך ממש להיזהר לא לריח ריח סירחון. חילה מגבותכם. ואותו דבר זה גם בנוחיות וכל מיני מקומות וכו'. שאדם ישבור את זה, ישים ריח טוב וכו'. אם אין לו איזה ספרי כזה, משהו שמעביר, אז אם יכול לשרוף איזה חתיכת נייר וזה יבטל את הריח הרע, זה מאוד חשוב. כי רבנו הארי הקדוש הזהיר את רבי חיים ויטל ואמר לו, אני מזהיר אותך שלא תריח ריח של סירחון, זה פוגם בנפש מאוד. כתוב, כל הנשמה תהלליה הללויה, על כל נשימה ונשימה הווה מודה לו יתברך. זאת אומרת שעל כל נשימה ונשימה שאדם, זה בנשמה. אז ריח רע זה פוגם בנפש. לכן אמרנו שאדם ייזהר שלא להריח ריח רע, ויברח ממקום שיש בו ריח סירחון.
ומאידך גיסא, מצד שני אנחנו לומדים כמה חשוב שאדם יראה ריח טוב. ריח של בושם, ומברכים עליו גם, בורא מיני וסמים, קליפה של תפוז, קלמנטינה, יגרד אותה. יגרד אותה ויריח מנגו מבושל, יש לו ריח טוב, יברך. ברוך אתה אדו, אלו מלך העולם, הנותן ריח טוב בפירות, ויריח את המנגו, את הגויאבה, כל אחד מה שחביב עליו, כן? יש אננס מבושל, אננס ככה עם העלים שלו, האננס האלו, כן? שאתה מריח אותו ויש לו ריח חזק, טוב. אז כל הריחות האלו זה ממש מחזק את הנפש של האדם. ואם אפשר בכלל לסדר שיהיה לשיש תמיד, תזכרו מה שאני אומר עכשיו, מי שיעשה את זה, אשרה ואשר חלקו, יהיה לו זכות גדולה. שיהיה לכם לשיש תמיד, מי שיכול, יהיה בוסם, יהיה הדסים, יהיה נענה ויהיה לימון. אז על הבוסם אני מברך בורא מיני וסמים. אני אשאיר אותו לבסוף, כי זה ברכה כוללת כזאת. אני קודם כל אברך בורא עצה בסמים. אני אברך עזבה. יש אומרים תעשה עזבה. אין בזה דין קדימה בגדול, שתדעו. אין בזה בכלל קפדה. אדם יכול לברך עצה, עזבה, לא משנה אם הוא מקדים את זה לזה. יש מי שרוצה להגיד, תתחיל מהפחות חשוב ליותר חשוב. אז פחות חשוב זה עזבה. עשבים. עץ זה דבר יותר חשוב. אז מתחילים בורא עשבה ובסמים, בעזרת השם לשיטה שאומרת. בורא עשבה ובסמים, מברך על הננה, מריח טוב טוב טוב. ממש ככה, נושף טוב טוב ככה לריאות. שתבח הבורא לנשמה, למוח, עזרת השם ריח טוב, זה הננה. יברך עליה בורא עשבה ובסמים. אחר כך ייקח את הלואיזה. אם יש לכם לואיזה בחצר, בעזרת השם יתברך. למי שיש לואיזה, זה הלימונית הזאת. זה ריח טוב יש לה, לואיזה יש לה ריח טוב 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 ממש, מי שחביב עליו כמובן, זה על טעם ועל ריח, אין מה להתווכח, כן, כל אחד מה שאוהב, מה שחביב עליו, בעזרת השם יתברך. אבל נגיד הלואיזה או הדסים, אדם יברך עליה בורא עצה בסמים, ברוך אתה אדו, אלו מלך העולם, בורא עצה בסמים. ייקח את הלימון אחר כך, יגרד את הלימון, ויברך עליו הנותן ריח טוב בפירות, בעזרת השם, לאו דווקא לימון, אפשר גם כמו שאמרנו, מנגו, אננס, הנותן ריח טוב בפירות. פרי שיש בו ריח טוב, קלמנטינה, תפוז, לימון, כל זה, זה הלכה בשולחן ערוך. אדם יגרד את זה טוב טוב, שיהיה קצת ככה, יצא מזה הזיעה שלו, ועד רבה ויהיה לזה ריח חזק יותר, כמו שאם אנחנו ניקח לימון, נגרד אותו, יהיה לו ריח יותר חזק. בעזרת השם, זה הכבוד של השם יתברך. אז יברך, הנותן ריח טוב בפירות, וממש ככה יריח ויכניס את זה שיעלה למוח, לנשמה. בעזרת השם יתברך, ויקח בוסם. אמרנו את הבוסם יעשה שיהיה איזה טיפה, שיהיה איזה ממשות. לא מספיק שאדם עושה ועושה ככה עם הידיים ומריח את הידיים. לא מספיק. שיהיה איזה ממשות, שלא תהיה ברכה לבטלה, כי יש פוסקים שאומרים שזה ברכה לבטלה. זה ריח שאין לו עיקר. צריך שיהיה ממשות. אז אני נותן איזה שתי לחיצות, כן? כמובן ביד ימין. אני אעשה את זה ביד ימין, ניתן שני לחיצות, ויברך ברוך אתה אדו, אלו מלך העולם, בורא מיני וסמים. אז עשיתי בורא עשבה בסמים, עצה בסמים, הנותן ריח טוב בפירות, ובורא מיני בסמים. ארבע סוגים, בשבת יש בזה להשלים 100 ברכות, דבר גדול ואדיר מאוד, ומי שיותר יגדיל את זה וילך ויביא לבית הכנסת, שיהיה להם גם בוסם, גם נותן ריח טוב בפירות, גם עצה וגם עשבה, איי איי איי, כולם יעשו ברכות, יהיה לו זכות גדולה ואדירה, אשרה ואשר חלקו. זה ממש זכות גדולה, אחים יקרים, מי שמזכה את הרבים בעניין של הבשמים, יהיה לו גן עדן, יהיה לו גן עדן, שם יהיה לו תענוגות בגן עדן העליון. יהיה לו גן עדן ככה מלבלב, הכל יהיה פורח, יהיה חי, נובע, נחל נובע, מקור חוכמה. יהיה שפע גדול בעזרת השם. אז זה זיכוי הרבים גדול מאוד, בפרט מי שעושים לעילוי נשמתו. אם עושים את זה לאדם שנפטר מן העולם, יש בזה עילוי נשמה גדול מאוד, אחים יקרים. עילוי נשמה גדול מאוד, וזה דבר אדיר, אחים יקרים, ממש, הרבה אנשים לא יודעים את זה. הבן איש חי כותב שאפילו לא עלינו לא עליכם, אפילו בבית האבל, יעשו את הדבר הזה. ואין בזה משום תענוג שאסור וכו', כן? שהוא עכשיו בעניין של האבלות, אסור לו להתענג. לא, כי עושים את זה, מברכים לעילוי נשמת המת, המנוח, וזה דבר גדול מאוד. למה? כי באמת כתוב בזוהר הקדוש, מביא הבן איש חי, פרשת ויתחנן שנה ראשונה, שם הזוהר הקדוש, יש גן עדן תחתון, ויש גן עדן עליון. שאדם נפטר מן העולם,
אז הנשמה שלו, אם הוא זוכה באמת, הוא עשה דברים טובים, הוא אדם טוב, הוא לא גוזל ולא מדבר לשון הרע, שומר על הברית, לא נכנס לטיק טוק, לא נכנס לאינסטגרם, מכבד את ההורים, לא מצייר את אמא ואת אבא, לובש טלית קטן, ברכת המזון, תילת ידיים, שומר שבת, השתבח שמו בעולם, מתפלל, הולך בתמימות בעולם, בעזרת השם יתברך, בלי כל מיני תככים ומזימות ורחמנא ליצלן, ויהיה דובר אמת בלבבו, ויהיה יהודי כשר, יהיה יהודי יקר, יהיה צדיק, זה לא צריך להיות גדול הדור בשביל זה, אחים יקרים. כל אחד מאיתנו יכול לזכות לזה, עם עין טובה, עם לב טוב, לעשות דברים טובים. בת ישראל תהיה צנועה, תשמור שבת, בעזרת השם ידבר, ברכת המזון, תילת ידיים, דברים שהיא צריכה לעשות, תשמור עליהם כמו שצריך. לא תעלה תמונות לאינסטגרם, ולא לטיק טוק, ולא תחתית את הרבים, ולא תכשיל את הרבים. תשמור על הצניעות שלה, תתחתן בעזרת השם, תשמור על המקווה, על הטהרה. בעזרת השם, גדל את ילדיה לתלמודי תורה. איזה חלום, מה? איזה כיף זה, זה עולם. שאמא יקרה תזכה, תראה את הילדים שלה עם מגבעות. ילדים שיצאו מהרחם שלה, זה עולם. אי אפשר לתאר ולשער מה זה שאמא רואה ילדים, בני תורה, תלמידי חכמים. על זה צריך לבכות כל הזמן, על זה צריך להתפלל הרבה. בעזרת השם יתברך, שלזכות לבנים תלמידי חכמים, בנים צדיקים, תראו אותם ככה בעזרת השם. בעזרת השם, מגבעות, חליפות, בני תורה, דורשים, מדברים תורה, לומדים גמרא, לומדים זוהר, לומדים הלכה, משנה, ברוך השם, עם מידות טובות, צדיקים. אי אפשר לתאר ולשער מה זה אמא כזאת שילבו את הילדים כאלו עד 120 שנה לקבר. איי, איי, איי. איי, איי, איי. אי אפשר לתאר ולשער. איזה זכות. איזה זכות להשאיר בעולם הזה בנים שהם בני תורה, בנות שהם צנועות. איזה זכות. איי, איי, איי. על זה אמא צריכה לבכות, על הילדים, כל החיים, שיהיו צדיקים, שומריות ברית קודש, הבנות צנועות, שיבנו בתים קדושים, יביאו נכדים צדיקים, ילדים שגודלים בתלמודי תורה. מאוד מאוד חשוב, אחים יקרים, כל אחד יכול להיות צדיק, כל אחד יכול. אז יש גן עדן תחתון, אז אם אדם הלך ועשה נחת רוח לבורא עולם, הלך בדרך התורה והמצוות, והשתדל ומסר נפש, בעזרת השם יתברך, אז כמובן שהגן עדן פתוחה לפניו, בעזרת השם, הכל פתוח, שהרי גן עדן פתוחים לפניו. אז אומר הבן איש חי, ואם הוא נפטר מן העולם והוא זכה, ובאמת יש בו את מה שאמרנו, את המידות הטובות, שבת, בת ישראל צניעות, שומרת על עצמה, תעד המשפחה, קט המזון, תפילה ביום, תילת ידיים, נסעת ונתת באמונה, לא גוזל אחרים, לא מצייר אף אחד, לא רבים אנשים, לא שפיכות דמים, לא לשון הרע. כן, ברוך השם, הולכים בדרך תורה ביראת שמיים. אז בעזרת השם יתברך שהרגע נדן פתוחים. אדם כזה שהלך בטח, הלך בתמימות והלך עם לב טוב והרבה בצדקות ותורה, ויראת שמיים, והשתדל תמיד לדבר על השם יתברך, תמיד לספר את הכבוד של הקדוש ברוך הוא, כמה הקדוש ברוך הוא גדול, כמה מחולל ניסים ונפלאות, כמה אבא אוהב אותנו, וכמה אבא דואג לנו, וכמה עושה בשבילנו, וכמה אנחנו צריכים להכיר טובה ולעשות בעזרת השם יתברך, שלא יהיה אדם כפוי טובה בעזרת השם, שיהיה צדיק. אז כשאדם הולך בטח, בתמימות כזאת, אשר ואשר חלקו שהוא נפטר מן העולם, מלווים אותו, אומרים אשר ואשר חלקו, איזה זכות, כמה היה ללמוד ממנו, כמה השתדל, כמה עשה טוב. צדיק, כשר, יהודי כשר, כן? אז אומר הבן איש חי, כשאדם נפטר מן העולם, אז בעזרת השם יתברך, כשאדם נפטר מן העולם, אז הוא יורד גן עדן תחתון. בגן עדן תחתון נהנים מהריח, מהחותם, מהריח. פה בעולם הזה זה הפה. כשאדם נפטר מן העולם, אז נהנים מהריח, מהחותם, מאף. לכן אומר יזיר רבנו ארי, רבי חיים ויטל, תיזהר לא לריח ריח סרוח, שזה לא יפגע בך בעולמות העליונים, שלא ילחצה חס ושלום. לכן אדם משתדל מאוד לא לריח ריחות שיש בהם חס ושלום, סירחון. תמיד להעביר את זה בריח טוב ותמיד נקיים ותמיד... שהכל יהיה נקי ומריח טוב וכולי, זה מאוד חשוב, אחים יקרים, מאוד מאוד, מאוד, זה חלק מהתיקון נפש של האדם, תזכרו את זה טוב. ניקיון זה חלק מהתיקון נפש של האדם, כן? וזה גם סימן לא טוב לאדם. אם אדם הוא, הכל סביבו בלגן ולכלוך וסירחון וכולי, זה לא טוב, זה לא טוב. תזכרו את זה טוב, אחים יקרים. לכן תמיד יהיה נקי, אם זה בבית, אם זה ברכב, אם זה במשרד, בכל מקום, המחסן, בכל מקום, אדם יהיה נקי, נקי מסודר. זה א' ב' של החיים. יש בזה גם קידוש השם, שמישהו נכנס, רואה הכל נקי, הכל מסודר. זה קידוש השם. מאוד חשוב.
זו נקודה שכל אחד צריך לשים אותה ככה לעצמו על הלב, שלא לא תזוז מיני, שלא יזוז או תעדה מיני, כן, בעזרת השם יתברך. אז אמרנו שעריכות הבשמים האלו, אני נותן לכם את היעלום הזה הכי מקרים, כל מי שיזכה ויעשה את זה יהיה לו אור גדול ויהיה לו זכות גדולה הכי מקרים. רוצים תיקון נפש גדול לנפש של האדם, כותב הבן ישחי בשם רבנו ארי, וזה בשם הזוהר הקדוש, תמיד יהיה על השיש, תמיד, אם אפשר, תמיד יהיה על השיש, מי שיכול, בעזרת השם. לימון ובוסם זה הכי קל בעולם, כל אחד יכול. ננה זה כל כמה זמן לקנות, כל יומיים שלושה לקנות, לשים בתוך המים ולהעמיד את זה, זה עולה 2 שקל, 3 שקל, 4 שקל, לא יודע כמה, כמה שקלים אדם זוכה לתיקון נפש עצום, ולשים את זה בתוך מים וזה נשמר, זה יכול להישמר שבוע ימים גם, בעזרת השם יתברך. אז ככה ישים את העלים של הלויזה, שזה עצה בסמים, או עדסים, כן? או כל אחד מה שאוהב, מה שחביב עליו, ונענה, ולימון, ובוסם. וארבעה דברים הללו, יסבה בסמים, עצה בסמים, הנותן ריח טוב בפירות, ובורא מיני בסמים. ארבעה ברכות הללו, שאם אדם השיח דעתו מהם, והלך לחדר, ישב בחדר שם, בכלל שכח בכלל מזה, עבר שם 40 דקות, עבר שעה, כן, אפילו עבר חצי שעה, השיח את הדעת שהוא חוזר, הוא עוד הפעם מברך. עוד הפעם מברך, רק שלא ישים את זה לנגד עיניו. בשבת מרבה בברכות ברוך השם, וזו זכות גדולה, וזה דבר טוב מאוד. גם זוכים לברך 100 ברכות בשבת, זה חשוב, כן? אדם יצא, הלך, חזר, הלך טיול, חזר, עוד הפעם מברך, עוד הפעם יצא, הלך, חזר, למחרת, זה דבר גדול. זה אדיר, אפשר בקלות לזכות ל-100 ברכות. זה מאוד חשוב. עכשיו, שאתם מברכים, ברוך אתה אדו, מברכים נגיד על הננה, ננה זה יסבה, זה הסבים. אז שאני מברך, ברוך אתה אדו, אלו מלך העולם, בורא יסבה וסמים. אני מכוון במחשבה על כל הבסמים שבעולם. זה הכבוד של בורא עולם, תזכרו. זה כוונה בברכה, מאוד חשוב. לא רק העשבים האלו עכשיו, כל העשבים שנותנים ריח טוב בעולם. אני עכשיו מודה לבורא עולם על הבריאה, על התכלית, שכולם יכירו בני אדם, לענות בהם בני אדם, שלא חיסר בעולמו כלום, שתבח שמו בורא עולם. אז אנחנו עכשיו מודים להשם יתברך. אז שאתם מברכים בורא יסבה וסמים, תכוונו על כל העשבים שיש בעולם. וזה כבוד גדול שיש לבורא עולם. זה כבוד גדול לבורא עולם, שיהודי מברך ברכה, אז בעזרת השם הוא מכוון על כל העשבים שיש בעולם. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, בורא עצה בסמים. אני מכוון על כל העצים שנותנים ריח טוב בעולם, בארץ, באוסטרליה, קוסטריקה, בארגנטינה, באפריקה, בכל העולם. כל הבריאה צועקת, אדוני הוא האלוהים, השתבח שמו בורא עולם. לכן שאני מברך, אני בורא עצה בסמים, אני מכוון על כל העצים בעולם. תזכרו את הכוונה הזאת, זה מאוד חשוב. והיא גם כוונה שהיא מתקנת מאוד מאוד. כי הסוד של יהודי זה 400. 400, כל העולם הזה נחשב ל-400. זה סוד על פי הקבלה. מיום שחרב בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא, אלא דלת אמות של הלכה. דלת אמות, כל העולם הזה הוא דלת אמות. כן? יש בזה עניינים על פי הקבלה. וכאילו אני נמצא בכל מקום, אז שאני מברך, ואני מברך בכוונה, אני מתקן את כל העולם. לכן, שיהודי יכוון את זה, מצוות צריכות כוונה, ברכה צריכה כוונה. אז אמרנו, בורא יסבה וסמים, אני מכוון על כל העשבים. בורא עצה בסמים, מכוון על כל העצים. תופס את הלימון, ברוך אתה אדו, אלו מלך העולם, הנותן ריח טוב בפירות. ובמחשבה אני מכוון על כל הפירות שבעולם. על האננס, על המנגו, על הקלמנטינות, על התפוזים, על הלימונים, על כל הבריאה כולה, בעזרת השם יתברך. וזה תיקון גדול, אחים יקרים, תזכרו את הדבר הזה. זה תיקון גדול ואדיר בעזרת השם, שכל אחד יכול לזכות בקלות. לכן תמיד שיהיה לכם על השיש, וכל פעם תברכו. תברכו ותכניסו ריחות, כל מיני בשמים, לנפש, רוח ונשמה שלכם. ועד 120 שנה, אתם תקבלו שכר גדול לנצח. אתם תזכו לגן עדן מלבלב, הכל יהיה מהיר, הכל חי, הכל כגן רטוב. בעזרת השם יתברך, כמו שאומר הזוהר הקדוש. נערות הפרסמון, בסמים, ריחות, השתבח שמו לעד. זה מאוד חשוב להריח ריח טוב. בעזרת השם. אז כל מי שיכול לאמץ את מה שאמרתי, אשרה ואשר חלקו.
ומי שיגדיל יותר ויביא לבית הכנסת, יביא איזה שולחן קטן, יפרוס עליו מפה לבנה, יעשה איזה פינה ככה בכניסה וביציאה לבית הכנסת, וישים עליו לימונים, שניים, שלושה לימונים, ישים עליו קצת עצה, כן, ישים אותם במים, אפשר לשים כדי שזה יישמר כל השבת, ישים שם או לויזה או הדסים, וישים בוסם אחד, ואז כל מי שנכנס ויוצא בשבת, ובשבת זה פי אלף, כל מי שנכנס ויוצא יברך על זה, זה זיכוי הרבים עצום. אני עכשיו בא לבית כנסת וראיתי שולחן כזה עם ברכות, אני מברך, וזה זכות, כל מי ש... כולם יודעים שצריך לברך, כן? ולכן כל מי שיעשה דבר כזה, דבר גדול ואדיר, בעזרת השם, שיש שולחן קטן, יש את השולחן מתקפלים, עולה שולחן כזה אולי 80 שקל, אולי 100 שקל, מתקפל, נפתח, כתר קטן קטן, ממש שולחן קטן, ישים עליו מפה לבנה יפה, ידבר עם הגבאי, יגיד לו, אני רוצה לזכות הרבים, רוצה לעשות את זה לתועלת הרבים, יגיד לו, אין בעיה, בבקשה, תעשה בעזרת השם, יזכה. בעזרת השם, כל השבת יהיה שם את הברכות. וכל מי שנכנס ויוצא בשבת, כולם יברכו על זה. אני אומר לכם, מי שיזכה בדבר הזה, אשריו ואשר חלקו. אשריו ואשר חלקו, מי שיזכה בדבר הזה. דבר גדול ואדיר, והוא נקרא ממזכי הרבים. מי שעושה את זה, הוא נקרא מזכי הרבים, וכתוב, מאן דמזכה לחייביה, מי שמזכה את הרבים, כן, את החייבים, שבזכות זה שהם מברכים, יש להם גם תיקון נפש. ולתועלת הרבים וכולי, זה דבר גדול, לטמן דימחה בידה, אין מי שיעצור אותו בעולמות העליונים. לכן, אחים יקרים, זה דבר מאוד גדול ואדיר. מי שיכול לעשות את זה, תבוא עליו הברכה. יהי רצון שנזכה בעזרת השם שבורא עולם יזכה אותנו, גם שזה יהיה בבית וגם יהיה בבית כנסת, שנזכה ונזכה ויהיה נחת רוח לבורא עולם. בעזרת השם יתברך. כן, אז אמרנו עניין של ה... של עניין של דרך ארץ, שאדם יזהר, נכנס לחדר מדרגות, שלא ילכלך בחורף, כן, שלוליות, בוץ, שלא ילכלך ולא יגרום צער לבריות, וגם בבית הכנסת, שאדם נכנס לבית הכיסא וכולי, אם הוא יכול לנקות, יכול לסדר. כמובן שאדם לא יהיה הגורם, לא מדבר על זה בכלל, רחמנא ליצלן, שלא אני יהיה הגורם לזה ללכלך, חס ושלום, ולשאיר מקום מאוס, אני גם משתדל, משתדל מאוד לנקות בכל מיני מקומות שאני הולך וכולי, שלא יהיה לאחרים מיוס, כן? זה דבר גדול ואדיר. מי שיכול להשתדל בזה, ייקח איזה נייר ולא ייגע בדברים, כן? הכל נייר, גם שהוא מחזיק את המקל הזה, לנקות את האסלה וכולי, כן? ישתדל שהכל יהיה היגייני, מה שאפשר בעזרת השם, יעטוף בנייר וכולי, אבל ישתדל שיהיה נקי ולהשאיר נקי אחריו, כי אם בן אדם נכנס בן תורה ומישהו יוצא אחר, נכנס אחריו, הוא יוצא, ומישהו נכנס ורואה חישיר מלוכלך, וואי וואי, שמשמו ויציל. זה חילול השם, רחמנא ליצלן. לכן אדם ייזהר. אותו דבר כהנים שעולים לברך את העם, נכון? הכהנים שמברכים בבית הכנסת, אז הם מורידים את הנעליים. כהן מברך גרביים, גרביים, לא יחפים גם בלי גרביים, אלא עם גרביים. אבל בלי נעליים, עולים לטבעה, בלי נעליים. עכשיו, הרבה פעמים מורידים את הנעליים ככה, כי לאחר יד כזה. אז כתבו הפוסקים, כהן שחולצת מנעליו על מנת לעלות לדוכן, כדי לברך את העם בברכת הכהנים, יש לו להצניע את מנעליו מתחת לכיסא, משום שאין זה דרך ארץ שיהיו נעליו מגולין, במקום שהציבור נמצאים, ואין זה כבוד ציבור. אין זה כבוד ציבור. לכן, מי שיודע, יכול להזיר אותם בלשון רכה, בנעימות, בתוכחה, מאהבה, יזהיר את הכהנים, יסביר להם את זה, כי הרבה כהנים לא יודעים את זה, לא יודעים את ההלכה, כנראה לא למדו, מורידים את הנעליים ככה באמצע בית כנסת, עולים. צריך להיזהר, לדחוף אותם קצת מתחת לאיזה כיסא, שיהיה, עזרת השם יתברך, כבוד ציבור, כי אם לא, זה לא דרך ארץ. כמו כן, יש להזהיר את האנשים שבאים לחופה. אדם בא לחופה, הוא לא רואה, מסתירים לו, אז מה הוא עושה? עולה על כיסא, עולה על כיסא גבוה, ואז הוא יכול לראות. בינתיים הוא מלכלך את הכיסאות. כשהוא יורד מהכיסא, הלוואי והוא לא קרא את הכיסא, כן? יש אפשרות חז ושלום שאדם עולה על כיסא, הוא יכול לקרוא אותו. ואז הוא יקשל גם בגזל. אדם עומד על כיסא. בוא נגיד שלא קרא את הכיסא, אבל אל תשכח לנקות את הכיסא, עלית, תנקה אותו, כי יבוא מישהו אחר וישב, יתלכלך. אין זה דרך ארץ, רחמנא ליצלן, גרמת נזק לאחרים. לכן אדם צריך מאוד להיזהר. אתה עולה על כיסא עומד, תיזהר קודם כל שלא תיקע את הכיסא. צריך להיזהר.
וגם להשאיר נקי אחריך, בעזרת השם יתברך. מי שנכנס לבית הכנסת ומצא את הציבור, אומרים עלינו משבח. כן, אדם נכנס לבית כנסת, שומע את הציבור, ברכו, ברכו את השם ובורך, ברוך השם ובורך לעולם ועד. אני התפללתי כבר, אני באתי למניין שני, שלישי, שם המניינים, שתי בלחים, נכנסתי להתפנות בכלל. באתי לבית כנסת כי רציתי להיכנס שם להתפנות, ודרך הבית כנסת מגיעים לבית הכיסא. או בכל מיני סיטואציות, כן? אדם נכנס לבית הכנסת, רצה לקרוא לחבר וכו', והציבור נמצאים בעלינו לשבח. אז הוא צריך לעמוד על החי בשולחן ערוך, שצריך לעמוד, כך פסק רבנו יוסף חיים. רבנו יוסף חיים, פרשת כי תישא, עוד חב ב' בעוד יוסף חי, שאדם צריך לעמוד על הרגליים ולהגיד, עלינו לשבח עם הציבור. כן? הנכנס לבית הכנסת, מצד שציבור אומרים עלינו שבח, יש לו לעמוד ולומר זאת יחד עמהם. משום שאין זה דרך ארץ לשבת בשעה שכולם עומדים ומשבחים את השם יתברך. לכן אמרו חז"ל, אל תישב בין העומדים ואל תעמוד בין היושבים, שלעולם יהיה אדם מתנהג בדרך ארץ. כשיושב אדם בבית הכנסת ובא אדם אחר לשבת לידו, יש לקבלו בכבוד, בדרך ארץ, להראות לו פנים מחייכות. יש לפעמים מצב כזה שאדם בא לבית הכנסת, רוצה לשבת, זה שלידו עושה לו פרצופים. למה? לא מתאים לו, הוא ככה רוצה להתרווח. לא מתאים לו, זה אסור, זה חמור מאוד. צריך לקבל אותו בסבר פנים יפות, להראות שאתה מסדר לו, אתה קצת קם כזה בשבילו, מביא לו סידור אם אפשר, כן? אתה אומר לו, הנה, יש מקום, אשריך, כן? מראה לו פנים מחייכות, כן? קצת לקבל אותו, כי כשמי שבא עכשיו לבית הכנסת, הוא לא מכיר, לא יודע. בפרט אורחים, צריך מאוד להיזהר, ולפעמים יכול לבוא אורח ולשבת לך גם במקום. הלכת להתפנות באורח, אתה מוצא אורח יושב לך במקום. מה אתה אומר לו? מכילה, אני יושב פה, קום. לא, תן לו שישב במקום. אז מה? תשב לידו. אז מה? כן? וזה לא סותר, כן? כל הקובע מקום לתפילתו, אלוהי אברהם בעזרו. גם אם יעמוד לך במקום שלך, איפה שאתה רגיל להתפלל תפילת 18, אז תעמוד לידו. כל הדלת עמוד זה נחשב לאותו מקום. וכל המבטר מרוויח יותר, לא לשכוח בעזרת השם, ובטח לא לפגוע בו, אל תשאר פה, אל תזה, תקום מפה, הולך מפה. חס ושלום, זה חמור מאוד. שאנשים, השם יעזור, ייתן להם דעת, כל דבר רבים, כל דבר פרסים, כל דבר כעס, כל דבר מתח, כל דבר לא נעים. השם ירחם. לכן, נגדיל כולנו ראש, להקרין אהבה, להקרין טוב בעזרת השם, ואז... בעזרת השם, טוב אדוני לכל ורחמנו לכל מעשיו. כשיושב אדם בבית הכנסת, זה אמרנו, אדם שיש לו מקום קבוע, גם לא ידאג, אין בזה בעיה של מאבד את מקומו וכולי, אדרבה, כל המבטר יותר טוב. כאשר מזמינים אדם להיות שליח ציבור, אין זה דרך ארץ לעלות מיד. אדם אומרים לו, בכבוד, בוא תעלה שליח ציבור. אז הוא מסרב, בהתחלה מסרב. זה לא דרך ארץ לקום ללכת, כאילו אני עכשיו גדול הדור. מי אני שאני אשליח ציבור? מה, אני יותר טוב מכולם פה? מי אני? שליח ציבור, מה כתוב בהלכה? שליח ציבור, את הטוב שבציבור. שאשתו הולכת עם כיסוי ראש, והולכת בצניעות, שהיא טובלת במקווה, שהילדים שלו בתלמוד התורה, שהוא, ברוך השם, בן תורה. כמה שיותר, כן? אוכל בשר חבורה, להשתדל בעזרת השם. קשה לברוח מהטרפויות, קשה, קשה מאוד. כמה קולות, כמה סמוך על סמוך. יש על מה לסמוך, יש על מה, לא רוצה על מה לסמוך, רוצה לאכול בשר, כשר, חלק. גלט. לא רוצה את כל הספקות ואת כל השאלות וכל הבעיות בהלכה, חס ושלום. לכן אדם צריך מאוד להיזהר, הקשרויות, מה שאדם אוכל וכו'. עכשיו, שליח ציבור זה צריך להיות אדם זה, מה זה שליח ציבור? כתוב מרן אומר, את הטוב שבציבור. מי שהכי טוב, שיעלה שליח ציבור, בדרך כלל. אז נגיד מזמינים אדם שיעלה שליח ציבור, אז לא יעלה ישר, כאילו מה, אני הטוב שבציבור? בהתחלה הוא מסרב, כתוב בהלכה. בהתחלה מסרב, אומרים לו, בוא בכבוד, תעלה, תעלה צדיק, תעלה שליח ציבור. מסרב, אומר, מידת הענווה, כאילו, מי אני, מה אני שאני אעלה. בהתחלה מסרב, פעם שנייה אומרים לו, לא, נו, תעלה. פעם שנייה עושה את עצמו ככה, מתחיל לקום, כן, מתחיל... פעם שלישית עולה, בעזרת השם. כל זה מדובר שסתם אדם מהמניין אמר לו, קום, תעלה שליח ציבור. אז ככה צריך להתנהג. אבל אם אדם גדול, הרב שבציבור, הרב אומר לו, בוא תעלה בכבוד, יעלה, כבודו יעלה, אז הוא יעלה, בעזרת השם יתברך. כי אין מסרבין לגדול.
נקרא לכם את ההלכה, כאשר מזמינים אדם להיות שליח ציבור, אין זה דרך ארץ לעלות מיד בפעם ראשונה שיזמינו, אלא צריך לסרב מעט קודם שיעלה לטבע. כשמזמינים אותו פעם נוספת, יכין עצמו ויראה כאילו מתכונן לעלות לטבע. בפעם השלישית, ייגש ויעבור לפני הטבע. ואם מזמין אותו אדם גדול, כגון רב בית הכנסת וכדומה, או תלמיד חכם, כן? אין לסרב לו כלל, אלא עולה מיד בפעם הראשונה, משום שאין מסרבין לגדול. כל זה מדובר על סתם אדם, אבל אם הוא חזן קבוע בבית כנסת, אז ודאי שהוא עולה. אין בזה בעיה מצד האחרת וכו'. חזן שהוא קבוע בבית הכנסת, רשאי לעלות מיד כשיזמינו אותו בפעם הראשונה. יפה, ברוך השם. אדם שנכנס לבית המדרש, או בית הכנסת, לומד, לקח ספר מהמדע וכו', משאיר אותו שם. למה אתה משאיר? קח את הספר, תחזיר אותו למקום. זה לא דרך אחרת שאתה מטריח אחרים שיעשו בשבילך. לכן אדם סיים תפילה, קח את הסידור, שים אותו על המדף צדיק. שאדם יהיה נקי, שאדם יהיה מסודר, שאדם לא יטריח את האנשים, שיהיה נוח לציבור, שיהיה טוב על הציבור. זה מאוד חשוב, אלה דברים א' בטח עם יקרים. אדם לא נזהר בזה, השם ירחם עליו, כן? השם ירחם עליו. עובר על הלכות דרך ארץ, וחז ושלום אם הוא בן תורה ומחלל שם שמיים. כן? אדם שעומד להתפלל לפני השם יתברך צריך ללבוש בגדים מסודרים ונקיים. כפי שעומד לפני מלך או אדם חשוב, ואין זה דרך ארץ לעמוד ולהתפלל עם בגדי עבודה מלוכלכים מתונפים. לכן שאדם משתדל, מי שעובד צבאות, טיח, כל זה, או בכל מיני, כן? יוצא בזה גינון, כל מיני. שאדם ידאג שיהיה לו בגדים, אני מסיים לעבוד, אני ישר מחליף בגדים. השתבח הבורא בכל עולמות. אם אי אפשר ואין משהו אחר, וזה לא ריח סירחון, נגיד בוץ ולכלו וכו', אז מכר הדין מותר לו להתפלל, רק שיהיה ידיים נקיות, שאדם ייזהר מאוד ליטול את הידיים לפני התפילה גם. יש רמב״ם, ראש, אחד הדברים שמעכבים את התפילה, מעכבים את התפילה, שאין תפילתו תתקבל, תזכרו את הדבר הזה, זה נטילת ידיים. לכן אדם צריך מאוד להיזהר ליטול את ידיו למנחה. באתי לתפילת מנחה, אם היה הפרש בין מנחה לערבית, זאת אומרת, נתפלל למנחה בשעה, סתם דוגמה שלוש, ובערב בשעה שבע אני בא לערבית, אז גם לתפילת ערבית. אחד הדברים שמעכבים את התפילה מאוד מאוד זה נטילת ידיים. ומי שלא נוטל את ידיו, אין תפילתו נשמעת חס ושלום. שנבין את הדברים, כן? אז חז"ל, ופוסקים, לא איזה דרשה. כל אדם מחויב בעזרת השם יתברך. אני הייתי באיזה ברית מילה, הייתי בברית לפני כמה ימים, בברית של אושר היקר, שיחיה אמן. איראי, שמשמרו ויחיו אמן. איראי הצדיק, יהיה צדיק וקדוש אמן. שמלתי לו את הבן, לפני שקמנו, ישבנו בשולחן. אמרתי קצת דברי תורה, ככה התאספו ככה מסביב. קצת דיבורים וכו'. אז רובם היו הציבור ככה סביבי, סביב השולחן וכו'. אז הבאתי להם מגבונים. אמרתי פחות להטריח אותם, עד שילכו לנטילה וכו'. כי כבר התחלנו אשר יושבי ביתך וכו'. היו ממש לפני מנחה. אז הוצאתי את המגבונים שהוא הביא לברית, הבאתי את המגבונים האלו, שמתי להם את זה על השולחן. אמרתי להם, כולם יעשו עם המגבונים, ינקו טוב טוב את הידיים עם המגבונים לפני התפילה, כי זה מעכב את התפילה. עכשיו, אם אדם, עכשיו, יש לו מידה דבנקה, גם יכול לעשות. איך כתוב, דוד מלך ישראל, חי וקיים, זכותו יגן עלינו, אמן. אמר, ארחץ בניקיון כפיי, והסובבה את מזבחך. אני ארחץ בניקיון כפיי, ואני אסובב את המזבח. הכוונה זה עניין של תפילה. כן, התפילה, כל העניין של המזבח זה עניין של תפילה. דרשו רזל, רבותינו, זיכרונם לברכה. אז ארחץ בניקיון כפיי, כל מידי דמנקי, כל דבר שמנקה וכולי, ארחץ בניקיון כפיי. מגבונים זה מעולה, זה גם טוב. אם אפשר במים, חזק וברוך, אבל זה היה רחוק שם, אז זה צריך להיכנס ועוד חדר ועוד חדר בשביל להגיע לנטילת ידיים. כן, היה צריך לצאת מהמקום, להיכנס בפנים, זה כמה אולמות מחוברים, אז צריך שמה. וגם מניין, והיה צריך מהר להתחיל, וברית וכו'. אז היה צריך להזדרז. שמתי להם את המגבונים, שהזדרזו. ואז כולם הוציאו מגבונים, וניקו את הידיים עם המגבונים, והצלנו את הציבור. בעזרת השם יתברך. בעזרת השם, אני, ברוך השם, זכיתי ליטול ידיים. כן? לפני ש... רק שמתקבצים כולם, מנחה, מנחה, אתם יודעים איך זה נראה בברית. מנחה, מנחה, אז זה בא מפה, משם, וזה עכשיו להביא את כולם לנטילת ידיים, זה... הרבה תרחה, שמתי להם את המגבונים, יש על מה שיסמוכו. לכן ככה אדם יציל את הציבור ויזכה את הרבים, בעזרת השם, ויגידו את זה גם בבית כנסת, שכל אחד צריך לדעת, מי שבא להתפלל,
צריך ליטול את הידיים מכל לקראת אלוהיך ישראל. מאוד חשוב, זה אחד ההכנות שאדם עושה לפני שהוא מתפלל. ובין איש בין אישה ואין שום הבדל. וזה אחד הדברים שמעכבים את התפילה. תזכרו, לא תתפללי בלי ליטול ידיים. אל תתפלל בלי ליטול ידיים. ובלי ברכה. נוטלים ידיים בלי ברכה. נטילת ידיים. איזה נטילה? לא של לחם. נטילה של בית כיסא. כן? בבוקר, שחרית. סירוגין. ועם הרבה מים בשפע גדול. והשכם ישראל. בעזרת השם. חשוב מאוד שידיים נקיות. נקיות הידיים זה חשוב מאוד וטהרה. אדם שרוצה לשתות משקה, יש לו להקפיד שלא לשתות דרך הפייה של הבקבוק. אדם תופס, מרים בקבוק גדול, כן, שותה ככה מהפייה, זה לא דרך ארץ. כל מיני סיטואציות. צריך מאוד להיזהר, זה לא דרך ארץ, זה לא יפה וכו'. בקבוקים קטנים שותים מהפייה והפחית מהפייה, יש על מה לסמוך. כי יש מינה כזה, נהגו העולם. כן, יודעים כולם. אז בקבוק קטן, מינרלים כזה, שיש לו את הפייה הזאת והוא שותה מהבקבוק. יש לו על מה לסמוך. אם אפשר בקלות, לא זה כוס, חזק וברוך. אבל בקבוקים גדולים, שאדם יתפוס ככה בקבוק גדול וישתה מהפה, זה לא דרך ארץ. וגם הנפש של האדם, שאדם מתנהג בצורה כזאת מכובדת וכולי, הוא עצמו נהיה קדוש ונהיה בן אדם. אז זה מאוד חשוב, בעזרת השם, יתברך. ראוי ונכון להימנע מלשתות מים ושאר משקים בעמידה, משום שיש אומרים שיש בזה חיסון דרך ארץ, ויש אומרים שיש בזה גם חשש סכנה. מכל מקום, אם יש לו טרחה למצוא מקום ישיבה, מפני כך רצונו לשתות בעמידה, יש לו על מה לסמוך. אבל לכתחילה אדם משתדל לשתות ולאכול, לאכול ולשתות בישיבה. עזרת השם יתברך. אין זה דרך ארץ לשתות מהכוס ולאחר מכן לתת לחברו. הרבה פעמים זה קורה בקידוש, או בברית, או בחופה, כן? אם אדם בא לבד לוקח את הכוס, חזק וברוך. אבל סתם שתדעו, אין בזה שום דבר לשתות מהכוס. כוס של ברית מילה, כוס של חופה, אחרי ששתו כל כך הרבה אנשים, אני אפילו לתינוק לא נותן עם האצבע. אני נותן לתינוק עם האצבע ביין, ככה שם לו בפה, מתי? שהכוס נקייה. ברגע שאנשים כבר שתו מהכוס, אני כבר לא נותן לו מהכוס הזאת. אני מוזג יין תירוש חדש. כי זה מסוכן. יש אנשים שהם חולים, ולעצמם זה לא יזיק, בר מינן, לא עלינו, לא עליכם. לעצמם זה לא יזיק. אבל אם מישהו אחר ישתה מזה, זה יזיק לו. לכן צריך מאוד להיזהר. רבי יעקב, מורנו ורבנו, תרת ראשנו, היה הבן של מרן, היה גאון עולם. הוא אמר, כוס של ברית מילה, כוס של חופה, סגולה למחלות, חס ושלום. לא עלינו, לא עליכם. כי הרבה שותים. עכשיו כל הציבור, יש פה איזה 100, 150, 30, 40, 50, 100. בסדר? אפילו אם לא יהיה 100, 200. גם לא יספיק, גם אם זגו בתוך הכוס וכו', אבל לא משנה, הפיות, הרוק שנמצא על הכוס, זה לא טוב, אחים יקרים. לכן, לא למהר לשתות מהכוס של הברית, הכוס של החופה. זה הכוס, הוא אומר לי הרב, אני אומר לו, אל תשתה. זה הכוס, אנשים לא מבינים אותי. אנשים לא מבינים אותי בברית. הרב, זה הכוס. אחרי ששתו כבר חצי מדינה, כל האולם שתה, הוא אומר לי, זה הכוס? אני אומר לו, לא, זה לא הכוס. זה לא הכוס, צדיק. אל תשתה נשמה, לא צריך לשתות, אין בזה שום דבר, לא צריך. אם אני אחרי המועל, ואני יודע המועל הזה בריא וכו', הכל טוב, מכיר אותו, אדם בריא, לשתות אחריו, בסדר, אבל לשתות אחרי 30-40 איש ששתו מהכוס, זה לא כדאי. עכשיו, לא רק זה, גם לפעמים מזמינים אורחים לבית, ליל שבת קודש. בעל הבית עושה קידוש, סברי מרנן, לחיים. ברוך אתה השם בורא פרי הגפן, ברוך אתה השם מקדש השבת. בעל הבית שותה, זה לא דרך ארץ. עכשיו שבעל הבית ייתן לאורח לשתות מהכוס, אולי הוא נגעל, אולי מאס, חס ושלום. צריך מאוד להיזהר. לכן מה עושים? דבר הכי טוב, מי שמזמין אורחים צריך לדעת דרך ארץ איך להתנהג איתם, שלא יצייר אותם ולא יבאש אותם. מה לעשות? לפני הקידוש ימזוג להם יין. כל אחד מהאורחים, כולם, יהיה להם כוס עם קצת יין. עכשיו בעל הבית מחזיק את הכוס, הם לא יחזיקו את הכוס. שימו לב, כי אין להם כוס מלאה. הכוס שלהם היא לא מלאה, יש להם קצת יין. אז יניחו את הכוס, לא להחזיק כוס, כאילו זה נראה שהם עושים קידוש על כוס שהיא לא מלאה. אז הברכה דווקא, אין הברכה, אלא דווקא על כוס מלאה. זה חשוב.
וכל המקדש בכוס מלאה, נותנים לו נחלה בלי מצרים וכולי, זוכה לגן עדן, זוכה להרבה דברים גדולים. אז גם אם מזגנו להם יין בכוס, כך כותב הראש, שלא יחזיקו כוס שיש בה קצת יין, אלא אנחנו חווים על הכוס של בעל הבית. בעל הבית מברך, צברי מרנן, בורא פרי הגפן, מקדש השבת, יושב, שימו לב, הוא יושב, אומר הבן ישחי, יושב, למה דרך ארץ? אתם רואים, אמרנו להשתדל, לשבת, לשתות בישיבה. אמנם הרמב״ם לא זכר ישיבה, אבל לא משנה, אנחנו משתדלים בדבר. מי שיכול, ייזהר מאוד, בעזרת השם יתברך. אם אין אפשרות לשבת, זה משהו אחר. אבל אנחנו רואים שגם בקידוש, אנחנו עושים קידוש, מגיעים לשתות מהיין, יושבים. מקדשים בעמידה ויושבים ושותים. אז כל מי שיש לו כוס לידו עם קצת יין, ישתה. חזק וברוך. עזרת השם יתברך. אבל לא ייתן לאורח לשתות מהכוס שלו. אלא אם כן האורח לבד לוקח את הכוס. אני לפעמים שבאים אליי אורחים, אז מה שאני עושה, אני דואג קודם כל שיהיה לכולם כוס עם יין. ויש כאלה מתעקשים, הוא רוצה דווקא את הכוס שלי. לא, הרב, אני רוצה לשתות מהכוס הזאת של הברכה. או שתמזוג לי, מגישים לי את הכוס שלהם, שאני אמזוג להם מהכוס של הברכה. אין בעיה, חזק וברוך, פה הוא רוצה, הוא מבקש, אז אני יודע שהוא לא נמאס, הוא לא נגעל, הוא לא זה, לא, לא, לא. אבל אם הוא לא מושיט את הכוס, אז אני מניח את הכוס. מי שרוצה שיקח אותה. וזה הדבר הטוב ביותר, וזה דרך ארץ. עם בני הבית אין שאלה, כי בני הבית יודעים שאבא בריא, אמא בריאה וכו'. לא נגלים, כן? אז זה אין שאלה. אבל שיש אורחים, צריך להתנהג בצורה מכובדת. בעזרת השם יתברך. תראו כמה הלכות דרך ארץ, כמה זה חשוב, אחים יקרים. כמה חשוב, השתבח שמו בורא עולם. לפיכך, כאשר יושבים בני המשפחה בשולחן שבת, נוהגים לחלק את כוס הקידוש לכל בני המשפחה. כל פנים, כשיש אורחים, נכון יותר למזוג את היין לכמה כוסות ולהגיש לפני האורחים, מפני שישנם שנגעלים לטעום מכוסו של המקדש. זה ברור. אמרו רבותינו זכרונם לברכה שהאוכל בשוק, מה זה אוכל בשוק? צריך להיות שוק? דווקא שוק? לא. אדם שאוכל ברחוב, זה הכוונה. אמרו רבותינו, הרי הוא דומה לכלב, ומי שאוכל ברחוב, אז הוא פסול לעדות מדרבנן. יש בזה נפקא מינה וכולי לקידושין. צריך לכתחילה להיזהר לו לקחת אדם כזה לעדות. מי שאוכל ברחוב, אדם קנה מנה פלאפל והולך ברחוב ואוכל פלאפל. ראיתם אנשים פעם שאוכלים ברחוב פלאפל? הוא ממהר, אז הוא אוכל את הפיתה בדרך. זה לא דרך ארץ. אסור לעשות את זה. מי שעושה את זה הרי הוא כמו כלב. ככה אמרו חז"ל, חז"ל שלו מחילה, כן? בלי לפגוע באף אחד, חז"ל אמרו, הוא כמו כלב. הוא דומה לכלב, ולכן אין זה דרך ארץ לאכול כשהוא הולך בדרך. ואז מפה מקישים למסעדות שהשולחנות שלהם בחוץ, על המדרכות. מכירים את זה מסעדות שהכל בפנים מלא, ואז מוצאים שולחנות גם על המדרכות, ואז אדם יושב במסעדה, אבל הוא אוכל בעצם ברחוב. מה, הוא דינו ככלב? לא. בדבר הזה לא, כי זה הפוק חזה עם הדבר. תצא ותראה מה הם נוהגים. תראה שיש מסעדות ושולחנות על המדרכות, ויושבים ואוכלים, כל מיני בתי קפה וכו'. אבל אדם ירא שמיים לא יישב ככה בחוץ. תפוס איזה פינה צנועה ויוכל שם. צריך להיזהר בזה. ולכן אמרנו, אדם לא יאכל ברחוב. או שאדם קונה לעצמו בורקסים, קורסונים, הוא הולך ברחוב, הוא אוכל ככה. הוא הוציא קורסונים, בורקסים, אוכל אותם ברחוב. לכן צריך מאוד להיזהר, לא לעשות את זה, אסור, הוא פסול לעדות. כן, זה ילכות דרך ארץ, אסור לאכול ברחוב. אלא אדם יתפוס איזה פינה שלא רואים אותו, וישב, יאכל בדרך ארץ. מכל מקום, מישהו תלמיד חכם. רצונו ללכת למסעדה עם אשתו, כדי לשמחה בזמנים מיוחדים. יקפיד לשבת בתוך המסעדה בצניעות רבה, ולא יושב על המדרכה במקום שיש עוברים ושבים. תנו רבנן. תראו את הגמרא, הנה המקור, תנו רבנן. גמרא במסכת קידושין בדף מ' עמוד ב'. תנו רבנן, האוכל בשוק, הרי זה דומה לכלב. ויש אומרים, פסול לעדות. אמר רב ידי בר אבין, הלכה כי יש אומרים שהוא פסול לעדות. כך פירש רש"י, פסול לעדות. דכיוון שאינו מן היישוב, אין מקפיד על עצמו, הוא לא חס על עצמו, הוא לא, זה לא אדם מן היישוב. אם הוא אוכל ברחוב, הוא גם עושה עוד דברים. אז הוא יהיה פסול לעדות. זה מעיד שאין לו חשומה. אין לו חשומה. האדם אוכל ברחוב, הולך עם מנה פלאפל, אוכל עם בורקסים ואוכל ברחוב. אסור, זה לא דרך ארץ.
אין מקפיד על עצמו ואין לו בושת פנים. הואיל ואינו מקפיד על כבודו, אינו בוש לזלזל בעצמו ולהיפסל. לכן אדם כזה לא צריך לחפש חדרי חדרים, אדם כזה פסול לעדות. לכן צריך מאוד להיזהר, חס ושלום, שהם בכלל הבזויים, אומר המאירי, שהם בכלל הבזויים הולכים ערומים בשוק בשעה שעוסקים במלאכתם. מה זה ערומים? בלי חולצה. כן, מורידים את החולצה. אדם שעושה את זה, אז הוא עושה הרבה הרבה דברים אחרים. כן, אין בו תורה, אין בו עירת שמיים וכו'. לכן צריך מאוד להיזהר, להתנהג בדרכי הצניעות ודרך ארץ. עכשיו קצת מדרך ארץ בעניין של כלפי תורה ולומדיה. אתם יודעים שהאדם חכם דורש, אסור להירדם בפניו. אדם יושב מול החכם, אני נרדם לו בבית כנסת. אם אני יודע שאני עייף, אני לא יישב מולו. אני לא אחליש אותו. כשנרדמים זה מחליש. כן, למי אני מלמד? אנשים יושנים. אז צריך מאוד להיזהר שלא לשבת מול החכם כשאתה עייף. או לפתוח ספר. אני עכשיו קורא תהילים, אני קורא איזה ספר. זה איזה ספר הלכה או לא יודע מה. יושב מול החכם ולומד. זה גם אסור, זה לא דרך ארץ. כאשר החכם דורש בית הכנסת כגון בן מנחה לערבית וכדומה, יש להתייחס לדבריו בכבוד גדול ובהערכה. ואין זה דרך ארץ לעיין בספר וכל שכן לשוחח עם חברו בשעת הדרשה. הרב דורש והוא מדבר עם חבר. חמור מאוד. בפרט שהדבר גורם לפעמים לפגיעה בכבוד החכם. בוודאי שאין לצאת לחוץ בית הכנסת, פטפט ולעלות עשן, כוונה סיגריות, בשעה שהחכם דורש בבית הכנסת. תדעו לכם שאחד הדברים הגדולים בעולם זה לחבר את הלילה, את היום עם הלילה. כן? לחבר את היום ואת הלילה זה בין השמשות. יש 13.5 דקות, 15 דקות, רבע שעה, שאדם לומד שם תורה, אומר הבן איש חי, על הפסוק בתהילים, והגית בו יומם ולילה, שאדם, הגית בו יומם ולילה. איך יכול להיות יומם ולילה? כל היום וכל הלילה? מתי ישן? מתי יאכל? מתי יעבוד? מה זה והגית בו יומם ולילה? איך אדם זוכה למעלה הזאת? כשהוא לומד בבין השמשות. כשאדם לומד בבין השמשות, אז מעלה עליו הכתוב כאילו הוא למד כל היום וכל הלילה. תזכרו את הדבר האדיר הזה, וכל אדם יכול לזכות בזה, רק צריך להיות מעודכן ולדעת מתי השקיע. כן, מתי השקיע. נגיד היום השקיע, סתם דוגמה, ב-4.42, 4.44, 45, תלוי באיזה מקום, לפי הזריחה והשקיע. תלוי באיזה מקום בארץ. אבל זה הזמנים, ואז מתחיל בין השמשות. כן? מתחיל בין השמשות. לפי אור החיים, היום זה 46. 4.46, לפי הלוחות, אור החיים בירושלים. 4.46, זה השקיעה. אז מ-4.46, רבע שעה, זה זמן בין השמשות. אם אני תופס את בין השמשות ואני לומד בהם תורה, אז כאילו למדתי כל היום וכל הלילה. תראו איזה דבר, פלא פלאות. מי שלומד בבין השמשות כאילו למד כל היום וכל הלילה. אז מי שיכול לעשות לו איזה תזכורת בטלפון, ינסה וידאג שיהיה לו תמיד איזה משהו קטן, איזה משניות קצת עליו, או איזה הלכות, משהו קטן כזה שיכול, אפילו תהילים, יכול לקרוא בזמן הזה. אפילו אם הוא יודע מחילה, אפילו אם הוא יודע איזה כמה מזמורי תהילים בעל פה, שיגיד אותם. הוא יגיד רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפי גר בלב דור המצוות של מה אדוני החפץ, למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. מה שאדם יגיד, ברייתות, משניות, מה שאדם יגיד זה דבר גדול ואדיר. אפילו מזמורי תהילים, תנסו לתפוס את בין השמשות. מי שיודע עכשיו שקע השמש, יחשיף יומה. אומרת הגמרא, יחשיף יומה, יחשיף נהיה היום כסוף. שמת שוקד, מתחיל להחשיך, נהיה כסוף. מי שיצליח לתפוס את בין השמשות, זה מעלה גדולה ואדירה. בעזרת השם יתברך. ובזמן הזה ללמוד, שלא לאבד את הזמן הזה, זה מאוד חשוב. בעזרת השם, מעלה גדולה מאוד. הבן ישחק כותב, מעמד שהגיע לשמיים, יגידו לו, למדת כל היום וכל הלילה. תראו, זה מעלה גדולה, איזה דבר גדול ואדיר. בעזרת השם יתברך. ומה אנשים עושים? עד שבאת לבית כנסת, באת להתפלל מנחה.
מסיים מנחה, מתחיל בין השמשות. מה הם עושים? יוצאים בחוץ, לשן סיגריה. מתחילה פטפטת. מתחילים פטפט, ההוא וההוא והאי וההוא וההוא והאי. נכשלים גם בלשון הרע, בין השמשות, בזמן שהוא רגיש מאוד. ואז חז ושלום, שלא יעלו עליו הכתוב, כאילו כל היום וכל הלילה מדבר לשון הרע, בר מינן. לכן חז ושלום, כן? לדברים טובים אנחנו אומרים את זה. לכן כל אדם יזהר. סיימת מנחה בין השמשות, 13.5 דקות, 15 דקות, הרבע שעה אלו, תחזיק אותם חזק, תחזיקי אותם חזק, אין הבדל בין איש לאישה. כולם, כל אישה שתאמץ בין השמשות, דבר גדול ואדיר, תמיד תזכרי מתי השקיעה. מתי השקיעה? שם תעשי, את יכולה להתפלל גם מנחה, אפשר להתפלל שם מנחה לכתחילה אפילו, בין השמשות. עיקר הדין אפשר להתפלל שם מנחה בלי שום בעיה. כן? דבר גדול. התחילת בין השמשות, עד שהוא זהו, יסיים תפילת העמידה, כבר הוא עדיין בבין השמשות. יכול לתפוס זה את רצון, דבר גדול ואדיר. בעיקר הדין אפשר להתפלל מנחה שם. אפילו גבר, כן? מתחיל להתפלל מנחה, ואפילו אם התחיל להתפלל מנחה ונכנס יצאו הכוכבים, רוב התפילה הוא עשה בבין השמשות, עדיין יש על מה לסמוך. אבל אם הוא עושה את כל התפילה, זה לא כדאי להיכנס לזה, אבל אם הוא עושה את כל התפילה בבין השמשות, זה יום, יום גמור, אנחנו דנים אותו ליום גמור. רק בשבת אנחנו, עניין של חילול שבת וכולי, נזהרים מאוד מבין השמשות, דנים אותו כשבת, מפני שבת חמורה, סקילה וכולי. אבל אדם יזהר מאוד, אדם יזהר מאוד לתפוס את בין השמשות. אז אם אישה רוצה להתפלל שם, יכולה להתפלל, לעשות עמידה. גם גבר רוצה להתפלל שם, יכול להתפלל. יודע, השקיעה בשעה 42, ב-42 הוא מתחיל להתפלל. אין בעיה מעיקר הדין. אין בעיה, והוא תפס את בין השמשות. בתפילה. אם אפשר להקדים, זה דבר הכי טוב, כן? להקדים קצת המנחה וכולי, תפילה בציבור, הכל, כל מה שצריך, כמו שדיברנו ואמרנו תמיד, זה הכי חשוב והכי טוב וחזק וברוך. אבל הרב, אני בדרכים, אני זהה בין השמשות. מותר להתפלל? כן. ועד רבה, אתה גם עוסק במצווה ותופסת את בין השמשות. עזרת השם יתברך. אם אפשר לקרוא שם שיר השירים בבין השמשות, לקרוא פתח אליהו, בראשית המן, בעזרת השם, לקרוא שם התיקון הכללי בבין השמשות, חזק ביותר, חזק ביותר, אשריכם ואשר חלקכם. אשריכם ואשר חלקכם, מי שיזכה בעזרת השם בבין השמשות לקרוא שיר השירים, או לקרוא שם התיקון הכללי, בראשית המן, פתח אליהו, לקרוא קטורת, בעזרת השם יתברך. ללמוד תורה בבין השמשות, דבר גדול ואדיר. מעלה אני עליכם כאילו למדתם כל היום וכל הלילה. בעזרת השם, בין השמשות. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, מה יותר גדול? לחבר את היום עם הלילה ובין השמשות? או את הלילה עם היום, בעלות השחר? בדרך כלל רוב העולם כולם מה אומרים? עלות השחר. זה את רצון גדולה, נכון? קמתי באשמורת. דבר גדול ואדיר, אבל תדעו שלחבר את היום עם הלילה יותר גדול מלחבר את הלילה עם היום בעלות השחר. לכאורה, מה יותר קשה לעשות? את עלות השחר, זה אנשים ישנים בזמן הזה. כן? בדרך כלל, אנשים ישנים. אז הייתי אומר, יותר גדול, אדם מתאמץ, עושה וכו'. הבן איש חי כותב שלחבר את הלילה עם היום יותר גדול מלחבר לילה עם יום. יותר גדול לחבר את היום עם הלילה, שזה בעצם מנחה. ואז אדם ממשיך ולומד. לכן, שלא יפטפטו, לא יצאו להפסקת סיגריה, תחיה את זה לאחר כך. בא לך להשן, ואתה לא מאשן, זה גם כפרת אבונות, תחיית סיפוקים. תדחה את זה בעזרת השם. תדחה את זה ותקבל איזה שכר גדול. בלוואי אדם לא יאשן. מה צריך להשן? חס ושלום. מעלה אשן כלשהו, מה אדם מוציא אשן, מכניס אשן, שורף את הריאות שלו, שורף את הממון שלו, את הבריאות שלו. השם ירחם, והוא רוח ומכפר עוון. ריח רע על הבגדים, ריח רע בזוגיות, אם הצד השני לא מאשן וכולי, בכלל זה התעללות. התעללות, השם ירחם. אישה לא מאשנת, בעלה מאשן, כמה זה מפריע, כמה זה מצער. הלוואי ואדם יזרוק את הסיגריות האלה, את הסירחון הזה, את הלכלוך הזה, את החסרון כיס הזה, מאבד ממונו בידו, כן, שורף ממונו בידו. זה השם ירחם. לכן הלוואי ואדם לא יעשן, אדם מעשן, אחר כך מתבגר, הריאות שלו עולה כמה מדרגות, עומד, לא יכול לנשום, נחנק, והוא רחו מחפר עוון. לכן, לזרוק את הסיגריות, לזרוק אלכוהול, לזרוק סמים, לזרוק הימורים, לא להתעסק בדברים הללו, תהיה בריא בנפשך, בעזרת השם, תזכה לבנות מקדש מעט, בית קדוש, אישה בריאה, ילדים בריאים, מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב, אחים יקרים. הרבה ילדים מעשנים בגלל שההורים שלהם מעשנים. ואם ההורים לא היו מעשנים, גם הילדים לא היו מעשנים. נזק אדיר שאין כדוגמתו.
גם בבריאות, גם בממון, גם בזמן, גם ביטול תורה, גם מכלי הזמן, שמרחם ורוח ומכפר עוון. לכן הסיגריה זה סגר יודקה. מה זה סיגריה? סגר יודקה, שמרחם. יפה, אז אמרנו מי שבא לדרשה של החכם לא ישן מולו, לא ילמד מולו, לא יפטפט מולו, ויזהר מאוד לנצל את הזמן של בין השמשות. מאוד מאוד חשוב. כאשר החכם דורש אין זה דרך ארץ להירדם מולו, לדבר מולו, ללמוד וכו'. כן. כאשר אדם לומד תורה יש לו לשבת בדרך כבוד. כן? כשאדם לומד תורה יישב בדרך כבוד. ולא לשכב, משום שאין זה דרך ארץ ללמוד תורה בשכיבה. אמנם אדם שמרגיש חולשה ורוצה לשכב מעט על המיטה, או כואב לו הגב, או הצד, כל מיני וכו', אין בעיה. רק לא ישכב על הבטן ולא על הגב. על הצד יכול ללמוד. כן, בעזרת השם, יתחזק, יתרפא, ירגיש טוב, יוכל לשבת בעזרת השם. יתגבר כארי וישב על הכיסא בכבוד ודרך ארץ, מאוד חשוב. אם חברו רוצה לומר לו איזה דבר תורה, בא חבר אומר לך, אח שלי, בוא תשמע, תראה איזה חידוש למדתי. תראה איזה חידוש למדתי, ואתה כבר מכיר את החידוש הזה. אל תגיד לו, אני מכיר את זה, תקדים אותו, תקדים לו את המאוחר וכו'. תגיד לו, מה למדת אח שלי יקר? ואז הוא יגיד את החידוש שהוא למד, ותתפעל מזה, ותגיד לו, אשריך, איזה חידוש, איזה חידוש. אשריך, נגיד את הבן השמשות הזה שאמרנו, בא אליך בן אדם, אומר לך, תשמע, בוא תראה איזה חידוש, מה אומר הבן איש חי? חבר את היום עם הלילה, בין השמשות, כאילו למדת כל היום, כל הלילה. אל תגיד לו, למדנו את זה. אל תקדים אותו, תעודד אותו, תשמח אותו, ותגיד לו, אשריך. כן, זה מאוד חשוב. או אם אדם ספר לך בדיחה, בא איזה, בוא תשמע בדיחה, בוא. בסדר, תשמע בדיחה, בסדר, תשמע בדיחה, מה נעשה? בא לו לספר בדיחה, תספר, אח שלי יקר. מה נעשה? זה עכשיו אהבת לך כמוך, הוא שמח, הוא בא באורות. בוא תשמע איזה בדיחה. מתחיל לספר, סיפר בדיחה, לא קשורה לכלום. לא מצחיק, ותראה אותו צוחק. זרום איתו, תצחק איתו. תשמח אותו. מצווה, אל תהיה ככה קרש. כן? תשמח אותו, תצחק איתו. כן? ועזרת השם יתברך. תמיד שבא איזה רב או בא תלמיד חכם, נותנים לו להיכנס ראשון. תמיד מכבדים את הגדול. בכניסה, שומרים ביציאה לא קשור, אבל כן, היום המנהג שגם כן, גם ביציאה. שלא יהיה אדם נכנס לפני הרב. גם יש מזוזה, זה כבוד. מי נכנס? הגדול נכנס. לכן זה דרך ארץ. הגדול תמיד נכנס ראשון. כן? היום נהגו שגם נכנס וגם יוצא. בעזרת השם יתברך. יש שאלה אם אח גדול, אח קטן, הקטן עכשיו מתחתן והגדול מתעכב. אז מה, יש פה בעיה של דרך ארץ? עכשיו מה, הקטן יתחתן? הקטן יתחתן והגדול עדיין לא נשוי. אין בזה כל כך דרך ארץ, צריך להמתין לגדול לכאורה, כן? מה אתם אומרים? אני צריך, הקטן צריך להמתין, עכשיו בא לו זיווג טוב, אישה טובה, בית טובה, כל אח שלו הגדול לא יתחתן. מה, הוא לא יתחתן? בגלל שאח שלו לא יתחתן? אדרבה, אח שלו ימחל והכל טוב, ולא צריך להקפיד על זה, והוא כן יתחתן, בוודאי, בוודאי. ואדרבה אמרו, למה זה דומה? לאדם שבא עכשיו, באו כמה אחים, המפתח נמצא בבית, הדלת נעולה, ויש להם עוד מפתח בבית. מה עושים? מכניסים את הקטן מהסורגים ככה, מכניסים אותו לבית, הוא נכנס, פותח להם את הדלת. חז"ל אמרו, אותו דבר זה הדוגמה הזאת. הקטן יתחתן, הוא יפתח להם את הברכה, יהיה ברכה. אז עד רבה, לא להסתכל על זה בעין, כן? אלא בעין טובה, לא בעין רע. להסתכל על זה בעין טובה, ויברך את אח שלו שמתחתן, אפילו מתחתן לפניו וכולי, אחות, אותו דבר אחות, אח, הקטנה, הגדולה, לא משנה, כן? ועד רבה, זה יפתח את הברכה, היא מתחתנת, אז היא פותחת איזה פתח פה יפה. פתח שיהיה ברקה, שיהיה סייעתא דשמיא, יהיה ברכה. כן? אז הקטן נכנס והוא יפתח את הדלת מבפנים. אז זה ככה אותו דבר על... על דרך זה זוכה גם הגדול להיכנס, להתחתן, כן? למשל, נמשל. לעניין להתייעץ עם ההורים, בת ישראל, ברוך השם, כשרה, צנועה, מצא בן תורה, והכל טוב, ואבא עכשיו לא, תעבדי, תחסכי, אל תתחתני. או להפך,
בן של מלך מצא, הכיר מישהי טובה, וברוך השם מידות טובות וצנוע והכל טוב, רוצים מאוד להתחתן, וההורים מתעקשים, תחסכו, זה שיהיה לכם בית, שיהיה איזה כל מיני שטויות והבלים. בית פלוני, בת פלוני לפלוני, דירה פלונית לפלוני, שדה פלונית לפלוני. זאת אומרת שזה משמיים, הכל משמיים. אז ודאי שאדם לא יתעכב, יעכב את זה בגלל כל העניין של וכו'. כן? עכשיו לחסוך. הלחסוך. מה יחסוך? שלא נדבר על כל מיני זוגות שחיים ביחד בנידה, זר על וטלה, והם חוסכים. מה הם חוסכים? חוסכים עבירות. מה הם חוסכים? גרים ביחד, לא חבל? תתחתנו כבר. תתחתנו, תבנו בית קדוש. ותנצלו, היא תטבול במקווה, הכל יהיה בחופה וקידושין, בקדושה, בטהרה, ויהיה פרנסה, ויהיה שפע, ויהיה הכל. בעזרת השם יתברך. אבל לא לעכב את זה בגלל זה. אז אם ההורים עכשיו לא רוצים, לא, מכילה, מבקשים מכילה מההורים, וכן מתחתנים. בעזרת השם יתברך. אבל לא מעכבים את זה. כי הבן צריך לקיים מצוות פורבו, ולא צריך לשמור על דברי ההורים שמונים אותו להתחתן. זה כמו שיגידו לו, אל תשמור שבת. יש לו מצוות, פריה וריביה, הוא צריך להתחתן. להתחתן, בעזרת השם יתברך. דרך ארץ עם האישה, כל בעל צריך לכבד את אשתו ולדבר עם אשתו בנחת. כן חיים, כן אמא, כן חיים, כן אמא. חיים שלי, ביתי, כן. אדם צריך לדבר עם אשתו בלשון רכה, בנעימות, בנחת. בעזרת השם, ישמע אותה. אפילו שינודניקית. קרציונת, כן. סתם. לפעמים אישה נכנסת לאיזה אקסטזה שהיא לא מפסיקה לדבר. צריך למתן אותה, וזה כי חבל, זה... אפשר ללמוד ביחד, אפשר לדברים מועילים יותר מלדבר על כל מיני שטויות והבלים. לא חבל, אפשר לבנות בניינים לנצח. תקרי בנייך אל הבונייך. בעזרת השם יתברך. אבל כמובן ישמע אותה, ויתן לה להוציא את הדברים וכו', כן? ידבר איתה בנחת. אז כתוב דרך ארץ, עם האישה צריך שיהיו דבריו אימה בנחת. הוא מטיל עליה קצת אימה ולא יותר מדי. כן שיהיה הכוונה... גבר יהיה מקומו, כבודו בכבודו, מונח, כן? האישה, עזרת השם, שיהיה פרופורציות, כל דבר במקום שלו. חשוב, גבר בבית, לא יכול להיות אישה מתנהגת כמו גבר. דברת ככה, צועקת, משתוללת, תילה אימה על הבעל, על הילדים. אוי ואבוי, מחריבה את הבית. מחריבה את הבית. כי הגבר, השורש שלו, היסוד שלו זה מהרחמים, חסדים. גבר זה רחמים, חסדים. אז אם הוא שולט, שולט הכוונה, הוא המילה שלו בבית וכו', כן? מקום שלו, בודו מונח במקומו, אז החסדים והרחמים שולטים בבית. אבל אם האישה שולטת, חס ושלום, אז מידת הדין שולטת. כי האישה היא מצד הדין. האישה היא מצד הדין. ולכן אם אישה שולטת, אז היא מחריבה את הבית. האישה צריכה להיזהר שהיא לא תהיה במקום שהיא שולטת. היא בעצמה צריכה להיזהר מזה, כי היא לא תשיג טוב לבית. היא תחריב את הבית. אישה ששולטת בבית מחריבה את הבית. אלא אם כן בעלה דוגמאות, כל מיני דוגמאות קיצוניות, מי שהיא כתבה לי, אמרה לי, הרב, שמעתי את מה שאמרת. בעלה בסמים, בעלה באימורים, היא חייבת לשלוט עליו, שזה לשמור על הבית, שהוא לא ירוס את הבית. דברים אחרים. על בית נורמלי, בעל נורמלי, אישה נורמלי, הכל ברוך השם. בעל צריך, זה המילה בבית, גבר מה? אבל אם האישה רוצה לתפוס את המקום של הגבר ולהיות בעלה בוסטית על בעלה ולנהל את כל העניינים, אז היא מחריבה את הבית. כן? שהבעל הוא לא בסמים ולא בזה, רק הוא אפוף, אפיפון. והאישה מנהלת, אין בעיה, הכל בסדר. יש כלל ויש יוצא מן הכלל. אבל בדרך כלל הגבר הוא גבר, ולא האישה. לכן צריך כל דבר במקומו, האישה עדינה, צדיקה, מנקה, מכבסת, מבשלת וכו', גבר מבשל, גבר מפרנס, ודואגים, עושים, שר הפנים, שר החוץ, כל דבר, כל אחד והתפקיד שלו, אבל אי אפשר להפוך את היוצרות. ולכן ייזהר הבעל לכבד את האישה מאוד, מכבדה תמיד בפרנסה, מפרנס בקסות יותר מיכולתו. כן, בעזרת השם יתברך, ישנם אנשים שליד חבריהם מתנהגים בענווה, מראים להם פנים שוחקות, והכל יפה, איך הוא מכבד את אשתו, וכשהם לבד הוא צועק עליה, מבזה אותה. חס ושלום, גבר שמבזה את אשתו, צועק עליה, ומבזה אותה, חס ושלום, קשה דינו. כאילו הוא מבזה את השכינה, את אמא רחל. צריך מאוד מאוד להיזהר מדימתה של האישה,
מצער האישה שעונתה קרובה לבוא, העונש שלה זה השם ישמור. גבר שמצער אישה בר מינן, הוא יענש על זה קשה, רחמנא ליצלן. כן? כמובן שכל גבר צריך לשמור על אשתו, כמו שהוא מחנך את הילדים, ככה הוא צריך גם להשפיע על אשתו, ללמד אותה, לא יוצאים ככה בצורה כזאת. כן, לפעמים יותר מדי אישה מתפזרת באיפור ובלבוש, אז הוא מאיר לה בצורה יפה כמובן, ומעמיד את הדברים, מאיר בצורה יפה ומעמיד אותם, עזרת השם. והנה שהוא מתכוון למה שהוא אומר, צריך לשמור עליה, להשגיח עליה, עזרת השם, נשים דעת הנקלה עליהן. לפעמים יש סיטואציות ויש מקרים, כן, כל דבר לגופו. אבל צריך בהכל בדרך כבוד, יכבד אותה, יאהב אותה, יפנק אותה, ידאג לה, ייתן לה, יעשה לה, הכל כמו שצריך. עזרת השם, שחס ושלום לא יחסר ממנה, ולא יהיה קמצן עליה, לא יצער אותה, ולא יהיה בז לה, ויפרגן לה, ויואב, וייתן, במצוות עונה, מה שצריך. קשה, מישהי כתבה, או התקשה, מתכתבים איתי בוואטסאפ, היא שלחה לי הודעה שבעלה, השם ירחם, כן, כמעט לא נוגע בה ולא מתקרב אליה. זה גורם לדברים, השם ישמור ויציל. לא שיש לי אישה איזה היתר ללכת לבגוד בבעלה וכו', חס ושלום בגלל זה. כמובן, תיסע בעול, הכל משמיים, תתפלל לבורא עולם. לא יודעים מה קורה, מה נסגר איתו. לא מתקרב אליה, רק במקווה, פעם ראשונה, שאולי זה הביוץ, אולי עסקו לבן, אבל ככה הוא לא מתקרב אליה, ולא זה, צריך לדעת שזה חמור מאוד, זה, הוא יענוש יענש. ודאי, ואותו דבר גם אישה, אנוש תענש. אם אישה חס ושלום משחקת עם בעלה בכל העניין של התשמיש, או גבר משחק עם אשתו בכל העניין של התשמיש, זה חמור מאוד, זה הכל גורם לדברים חמורים מאוד. לכן צריך לדעת שאירע כסותה ועונתה לא יגרע. שאירע כסותה ועונתה. רק תיזהר האישה לא להוציא בפה, אסור. אישה שטובעת את בעלה בפה זה אסור. שלא יוציא לבנים חצופים ולא ילדים פרוצים. כן, שלא תהיה לבעלה, בוא, אני רוצה לקיים יחסים, חס ושלום. זה אסור, או להגיד לו במילים אחרות. כן, בוא, זה, כל מיני, וכולי. צריך להיזהר, זה נקרא ניבול פה. אלא אם התייפה וכולי, כן? התייפה וחיבוק, נישוק וכולי, כן? כל מיני דברים שמביאים לכיוון של וכולי, הכל בצורה נקייה וטהורה. בעזרת השם יתברך, ככה יהיו להם גם ילדים יפים. בעזרת השם ידבר ומהירים בתורה ויראת שמיים. דבר גדול, דבר אדיר, שהכל בקדושה, בטהרה, בצניעות, צורה יפה, בעזרת השם. חס ושלום שגבר ימנע מאשתו, שאישה תמנע מבעלה, השם ישמור ויציל, השם ישמור ויציל. חמור מאוד. אחר כך זה מגיע לדברים קשים מאוד, לקלקולים, וקשה אבונו מנסו, וזה קשה לתיקון. דברים שכאילו לפעמים גם אי אפשר לתקן גם. בגלל כל הדברים האלה, אחר כך מחפשים בחוץ, וגבר נכשל עם אישה, אישה נשואה נכשלת. דברים מאוד קשים, רחמנא ליצלן. שמענו וראינו ואבותינו סיפרו לנו, רחמנא ליצלן. לכן אדם ייזהר מאוד שחס ושלום לא יצייר את אשתו, אישה לא תצייר את בעלה. מאוד מאוד חשוב. ואם זה קורה, אז לפנות לדעת תורה, ושדעת תורה, מישהו שהוא קרוב, מי שיש השפעה, ידבר, השם יעזור. וכמובן, לשמור על נקיות, ניקיון, כן? דיברתי עם איזה בעל, הוא אמר לי, מה, השם ישמור. דבר איתה קודם כל שתהיה נקייה. דבר איתה שהיא תהיה נקייה, שתתקלח כל יום, שתשתמש בתמרוקן, תמרוקי אנשים. דודורנט, ספיצ'טי, כל מה שצריך, בעזרת השם יתברך. שתהיה נקייה, שתהיה מסודרת, וזה חזק וברוך. אני צריך להיזהר, כי אחר כך מתביישים לפעמים להגיד, בני הזוג, לא נקי, לא זה, אישה צריכה להיות נקייה מאוד. גבר צריך להיות נקי מאוד. צריך לשמור על זה. עם כל מיני סיטואציות ומצבים שאנשים התגרשו, התגרשו רק בגלל נקיות, רק נקיות, היא מקסימה, הוא מקסים, אבל השם ישמור. לכן כל אדם ייזהר בדבר הזה. לכן התחלתי ואמרתי את השיעור שהניקיון זה א' ב' של היהודי, של יהודיה. צריך מאוד להיזהר בזה, בעזרת השם יתברך, בין איש בין אישה. להחליף כל הזמן, להיות נקיים כל הזמן, לדאוג לכל מה שצריך כל הזמן.
אישה תטפח את עצמה, תשמור על עצמה. יש פוסקים אומרים שאסור לאישה להשמין. מה עם השמינה? כן? הכוונה שהיא מאבדת פרופורציות. כן, צריך מאוד להיזהר. שאחר כך הוא נותן עיניו באחרות. אישה תשמור על עצמה, תהיה נקייה, תהיה מטופחת, תהיה מסודרת. כמו שצריך, שתשקיע בעצמה. אין אישה אלא ליופי. כן, אישה תשמור על עצמה. ברוך השם, סתם אישה דואגת לעצמה, שומרת ועושה מה שצריך. אבל צריך מאוד להיזהר. שהוא אמר לי, בוא תראה הרב, זה אני נוגע בה. כאילו אני נוגע לעצמי ברגל. השערות וכל מיני, היא לא מגלחת, לא זה. צריכה להיות נקייה, מטופחת, מסודרת, כל מה שצריך, בקיצור. כולם יודעים מה צריך. זה לא חידוש. בעזרת השם יתברך. ואז תרבה אהבה ויבואו ילדים יפים, מהירים, תורה ויראת שמיים. בעזרת השם. הכל יהיה נקי. בית נקי, בגדים מסודרים, עדפים, הכל חיילים, חיילים. חשוב. פרט אישה שבעלה מפרנס והוא כל יום בחוץ וכולו חוזר הביתה, רוצה לראות את הבית בית מרקחת. רוצה לראות את הבית נקי, מסודר, פתאום הוא בא, הוא היה הכל מלוכלך, מטונף. פותח את המקרר. הכל אחד על השני, פותח את המגירה, הכל אחד על השני, פותח את הארון, אחד על השני. השם ירחם. אישה שלום פרית. השם ירחם. היא נקייה, יכול להיות שהיא בעצמה נקייה, מבחינה גופנית. היא עצמה נקייה, בית, השם יעזור. בעצמה היא משקיעה, אבל היא לא משקיעה על הבית, לא? זה הכל מסביב. צריך להשקיע על הכל, עזרת השם. פה צריכה אישה להיות זריזה, אומר הבן איש חי. יש ספר מאוד חשוב לבן איש חי שנקרא חוקי הנשים, שכל אישה תשתדל בעזרת השם לקרוא בספר הזה ומובטח לה שהיא בת העולם הבא. ספר חוקי הנשים לבעל הבן איש חי, ספר מאוד חשוב בעזרת השם. לכן כל אישה תהיה נקייה וזריזה ובעזרת השם יתברך יזכה לחיים טובים ומאושרים, אמן. אז זה ככה דיברנו על אישה. אישה אומר בספר ראשית חוכמה, שער הקדושה, פרק ט"ז, בזוהר, מביא בשם הזוהר הקדוש, זה ראשית חוכמה, זה רבי אליהו דוידש, הצדיק יסוד עולם זכותו יגן עלינו אמן, רבי אליהו דוידש. כשהקדוש ברוך הוא רוצה באדם משום מעשיו הטובים שעשה, הוא מזמן לו אישה שהיא משכלת וגואל אותו מתוך הסתרה אחר. ועל כן אמר יעקב, המלאך הגואל אותי מכל רע. מהו מכל רע? שלא נזדמנה לי אישה שהיא מן הסתרה אחר. ולא קרה פסול בזרי. הרי שלא יזכה האדם אל בת זוגו מסתרה דקדושה עד שיטיב מעשיו. מפה אדם צריך לדעת, כל גבר שפוגם בעצמו, פוגם ברית, הוא מרחיק את הזיווג שלו. הוציא אבון זר על בטלה בר מינן, קשה אבונו מנסו. בת ישראל שלא הולכת בצניעות, היא מרחיקה את הזיווג שלה. מי שבאמת רוצה לבנות בית קדוש, ישמור על הקדושה ועל הצניעות וישמור על עצמו, ואז אין מזווגין לו לאדם אלא משהו. הוא שומר, היא שומרת, הוא פוגם, היא פוגמת. ממש ככה זה המציאות, אין חולק. ולכן שחז ושלום לא יזמן לעצמו אישה מצד הסתרה אחה, שהיא לא תזמן לבעל מצד הסתרה אחה, שהוא חז ושלום פוגם או שהיא פוגמת. ואז רק שאלה של זמן לגירושין, חז ושלום. לכן צריך מאוד מאוד להשתדל ולהיזהר בדבר. וכל אחד, בעזרת השם, יעשה מסירות נפש. מי שעדיין עוד לא התחתן, זה מאוד חשוב, אחים יקרים. שלא יפגום, אותו דבר, גם אדם שהוא נשוי, יפגום, יכניס לעצמו, לאשתו את הפגמים שלו. או אישה שפוגמת, יכניס לבעלה את הבלבולים. לכן צריך מאוד מאוד להיזהר בזה. כי נשמה אחת, גוף אחד. זכר ונקבה ברעם, ביקרא את שמם, אדם. לכן, כל אדם ישמור על הקדושה והצניעות ויצליח בכל, בעזרת השם. זה העיקר, זה היסוד, לכן זה היסוד. אם היסוד רעוע והוא רחמנא ליצלן חלש, אז כל הקומה, הכל רעוע וחלש. לכן צריך מאוד להיזהר. בשורת דרך ארץ וענווה לדבר על עצמו ועל מעשיו בלשון רבים. לכן כששואלים אותו למי שייך החפץ, של מי זה התיק הזה פה? אז הוא אומר שלנו, שלנו, דרך ארץ. כן, אל יאמר שלי, שלי זה כאילו אני אישות, אני פה. שואלים אדם מי עשה דבר מסוים? יאמר אנחנו, זה דרך ארץ, לשון נקייה, לשון יפה. עזרת השם יתברך.
דרך ארץ, לא יישב אדם רגל על רגל בבית הכנסת. בכלל, לשבת רגל על רגל זה לא דרך ארץ. לאו דווקא בבית הכנסת. בבית הכנסת אקסטרה. כוונה, זה עוד דבר. בכלל, לשבת רגל על רגל זה בעיה מצד דרך ארץ, וזה בעיה גם מפגם הברית, כי אם אדם יותר מדי יישב רגל על רגל, שלא יגיע לחימום. כך כותב רבנו אהרון רטה. ויכול להגיע לאבון זרע לבטלה בר מינן. תלוי אצל מי ואצל מה, כן? כל אחד. אין ראוי לשבת רגל על רגל, משום שנראה הדבר כדרך שחץ וגאווה. ויש בזה חסרון בדרך ארץ, כאשר יושב כך בין אנשים. בפרט יש להיזהר בזה כשיושב בבית הכנסת או בכולל. גם כשכוונתו לתת על רגב ספר כדי לקרוא בו בנחת יותר, גם בזה ראוי שלא יעשה את זה. לכן, אדם לא יישב רגל על רגל. דרך ארץ באוטובוס. אדם יושב באוטובוס, עולים אנשים מבוגרים. יקום, יתעלם לשבת. או שיש נסיעה ארוכה, יושבים, חלק עומדים. אז יתחלפו, שיוכלו גם לשבת, שלא יתעייפו וכו'. אדם יושב, שוכח את עצמו, שם את הראש, עוצם עיניים, נגמר. עכשיו יש נסיעה של שעה וחצי, ויש אנשים שעומדים. ואהבת לרעך כמוך, שיזהר ולתת להם לשבת. וכל שכן, אם זה אדם מבוגר, או אישה מבוגרת, שייתן להם לשבת. אם רואה את החברו שמתעסק במסחר, משהו, נגיד אדם עבר את חבר שלו, הירקן, מסדר את הירקות, או במשהו אחר, כן, רעיתים, כל דבר, או אתה מתעסק במלאכתו. ראה חבר מתעסק במלאכתו, יגיד לו, תצליח במלאכתך. שיהיה לו עין טובה לחבר, ויברך אותו. בעזרת השם, זה מאוד חשוב. אמרו רבותינו בתלמוד שרבי יוחנן היה מקדים לומר שלום לכולם, ואפילו לגוי. וכבר אמר דוד המלך עליו שלום, בקש שלום ורודפהו. שאדם יגיד שלום לכולם, בספר פנים יקבל כל אחד בספר פנים יפות וכולי. אם קיבלת דבר טוב, דבר הנאה מחבר, שלח לך מתנה, כסף, לא יודע מה, אל תשכח להחזיר לו בחזרה טובה, כוונה להגיד לו תודה רבה, תזכה למצוות, איזה דבר שלחת לי, דבר טוב, תודה רבה, שיברך אותך, ייתן לך פי מיליון בעזרת השם. יברך ויהיה לו הכרת הטוב, זה מאוד חשוב. עוד דבר, יש להיזהר שלא לקלל שום אדם מישראל. צריך לדעת שאדם שהוא מקלל, הוא מקלל את עצמו. איך כתוב? עורריך ארור ומברכך ברוך. עורריך, מי שמקלל אותך, ארור, מקולל. מברכך, מי שמברך אותך, ברוך. אז מאוד מאוד צריך להיזהר ומאוד חשוב שאדם יתרגל לברך. תברך את האחרים. שיהיה לכם פרנסה טובה, שיהיה לכם שלום בית, שיהיה לכם מזל טוב, שתצליחו בכל וכו' וכו'. תמיד אדם יברך שתהיה בריא, שתצליח, שיהיה לך שלום בית אם הוא נשוי. שזכה לילדים בריאים, שזכה לפרנסה טובה, לשלום בית, שהשכינה ומעשייתכם. ככה האדם יזכה תמיד שיברך, בעזרת השם. זה מאוד חשוב, אחים יקרים. שאדם יהיה רגיל בברכות, בעזרת השם יתברך. ייזהר שלא לקלל שום אדם מישראל, ואפילו אדם רע שגורם לו צער, אין זה דרך ארץ לקללו, אלא יש לו להתפלל עליו שיחזור בתשובה וישפר מעשיו. דרך אגב, כל אלו שקיללו, גדולים בישראל, שקיללו, כך אומרת הגמרא, מביאה בכמה מקומות, הקללה הזאת חזרה עליהם. חזרה עליהם ועל זרם. לא עלינו, לא עליכם. אפילו צדיקים, אסור לקלל שום אדם מישראל, חס ושלום, השם יצילנו. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו מלבותינו שתקיים בנו, מקרא שכתוב, יהפוך אדוני אלוהיך לך את הקללה לברכה. כי יהפך אדוני אלוהיך, וכתיב, ואתם מדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. שאדם, בעזרת השם יתברך, יקבל לעצמו קבלה גמורה ולב הנפש, שאני לא מקלל, לא לקלל, יהיה רגיל תמיד לברך, תמיד דברים טובים, שלא יהיה שנאה לאדם, שלא מזכירים לו איזה פלוני, הוא זה, הוא רוצה להתקרב אליו, שלא יבוא לפה, שלא יתקרב אלינו. הפוך, תעבוד על המידות שלך. בסדר, אם אדם עושה לך רע וזה תרחק ממנו, אבל זה היה איזה פעם איזה משהו, זה הוא לא שוכח לו. התינה לא תיקום ולא תיטור, הוא כל רגע עובר על איסור מן התורה, רחמנא ליצלן. מה זה הנקימה הזאת? מה זה הנטירה הזאת? מה זה? זה מנהג של גויים, רחמנא ליצלן. מה זה אתה הולך שנים, שונא בן אדם, שנים שומר לו תינה? מה זה השתנה? בן אדם עשה תשובה, אדם מתחזק, כל יום לומד תורה, כל יום שומע דרשות, מתחזק, זה שמע איזה דיבור, משתנה. למה אתה כל הזמן שומר לו את מה שהוא עשה רע? זה אסור. הגויים כתוב עליהם, עברתם שמורה נצח. זה סימן של גויים, זה לא סימן של יהודי. חמנא ליצלן. שאדם כל הזמן הולך וזוכר לפלוני את הרע שהוא עשה לו,
ולא מוכן למחול ולא זה, ורתם שמורה נצח. זה חמור, זה, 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 זה מנהג של גויים. מה זה? למה ככה? אמר לי, זה יהודי יקר, אמר לי, שזה מקום שאנחנו עושים בו איזה מצווה קטנה, זה משהו קטן, שתדעים לעשות איזה דבר טוב. אז פעם רציתי לשלוח את הדבר הטוב הזה עם אותו פלוני. אחד שהיה לו איתו פעם, הרבה זמן, הוא אומר, לא, אל תשלח איתו. אל תשלח איתו את המצווה הזאת. נגיד סתם דוגמה, זה היה לחמניות לאיזה בית כנסת. לחמניות לאיזה בית כנסת, אני לא אכלתי ללכת, אז אמרתי לאיזה חבר שהוא מביא אותה, אמרתי לו, תן את זה לפלוני, והוא ייתן אותם שם בבית כנסת. אז הוא אמר לי, לא, מה פתאום, אל תיתן לו שייתן. אמרתי לו, למה, מה? ואז נזכרתי שלפני תקופה, אולי איזה שנתיים, שלוש, הייתו איזה עניין. מה עד היום אתה חושב לו, עד היום אתה זוכר לו את הדבר הזה? תראה, לא ייתן לו. אז הוא אומר לי, תתקשר לאיזה נהג מונית ערבי, הוא יעשה את זה, הוא ייתן. אמרתי לו, מה, לנהג מונית ערבי אתה תיתן את זה שיעשה, ולאותו פלוני לא תיתן שיעשה. תזכה גוי, שהגוי הזה יעשה ויהיה לה קליפה אחיזה ויתקבל שפע מהמצווה, ניתן לגוי שיקח את הלחם לאותו בית כנסת, ולא ניתן לפלוני שיקח את הלחם יהודי. איי, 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 תראו עד איפה אדם יכול להגיע. תראו עד איפה. ניתן לגוי ולא ליהודי, שיהיה זכות בעם ישראל, שיהיה עוד מצווה, וערבים זה לזה, ודין שליחות ביהודי שאנחנו ערבים זה לזה. עצוב. עצוב שאדם ככה, יש לו שנאה בלב, יש לו נקימה ונטירה, אוי ואבוי. ודאי אומר הזוהר שזה מעכב את התפילה. ודאי שזה מעכב את המזל של האדם. מי שיש לו בלב על אחרים כל הזמן, ושונא ונותר ונוקם כמו נחש, שמשמור ויציל. מה זה הדבר הזה? שאדם ינקה את הלב, שיהיה לך לב טהור, ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי, מחול לכולם, מחול מותר שרוי. בסדר, לא פשוט, אני מסכים, יש מצבים מסוימים וכולי. אבל כל מיני דברים, תקדם, עשית לו רע, עשה לך רע, זה, התפייסתם, נגמר, ביקש, בפרט אם ביקש סליחה גם. גם ביקש, כתב הודעות, מחילה, סליחה וכו'. למה לשמור לו בלב? למה לשמור? מה זה הדבר הזה? זה לא שייך לעם ישראל, זה לא שייך ליהודי. מה זה הדבר הזה? צריך מאוד להיזהר, להתרחק מסינה, להתרחק מקינה, מנטירה, מנקמה. אדם הולך בלב, נותר, נותר, וכל הזמן מנסה ש... חמור מאוד, אדם צריך לעבוד על המידות, זה המידות הרעות, בשביל זה אם אין תורה, אם אין דרך ארץ אין תורה. אחר כך הלב הזה הוא מלא אורלה, מלא שומן של קינה וסינה, ואז שאדם עושה מצוות, זה מונע מהם לעלות, זה לא יוצא מלב טהור. מתי המצווה עולה וטסה ברקיעים, עולה למעלה? מתי שהלב הוא טהור ונקי? אבל אם אדם נוקם ונותר, השם ירחם והוא רחום מכפר עוון. לכן לא יקלל אף אחד מישראל, ולא יאחל רע לאף אחד מישראל. ידבר טוב, יבקש רחמי שמיים, שיזכה לתשובה שלמה. אמרנו שאדם צריך מאוד להיזהר, שאם הוא רואה את בניו שעושים דברים לא טובים, שיעניש אותם, לא ירחם עליהם. כן? צריך מאוד להיזהר. למה? זה חנוך לנער על פי דרכו גם כי יזכין לא יסור ממנה. אדם ילמד אותו שהוא קטן, הוא יגדל עם זה כל החיים, ילך עם זה. אבא יזהר ללמד את הבן, רואה אותו קמצן, ילמד אותו שזה לא טוב הקמצנות. מה זה מעלת הצדקה, מה זה מעלת הנתינה. רואה את הבן שלו קמצן, והוא רק לעצמו, משחקים לעצמו, הכל לעצמו, הכסף לעצמו, הכל, האוכל בחבר, הוא לא משתף, הוא לא נותן, הכל הוא... אז אבא ילמד אותו, ואם הוא עושה דברים לא טובים, גם צריך להניש, להניש. מה שצריך. כי אם לא נלמד אותם שהם קטנים, אוי ואבוי. לכן זה הלכה בשולחן ערוך, שאפילו צריך לתת לילד עונש. היא לא תעשה תשובה, וזה העונש ייגמר. תעשה תשובה, תלמד לעשות תשובה. עשית תשובה? בוא לפה צדיק, בוא. עשית תשובה? כן, בוא. אז בוא תהיה איתנו, וואו, זה בעל תשובה. איזה צדיק, הוא עשה תשובה, הוא עשה תשובה. להרים אותו, לנשק אותו, לאכול אותו, הוא עשה תשובה. אבל כן להעמיד אותם כי הם מבינים, פיקחים וחכמים. לא תחשבו שהם לא מבינים ולא חכמים ונבונים. כמובן, בגיל חינוך, שילד יגיע לגיל חינוך, שיש עם מי לדבר, והילד מבין והוא פיקח וכו'. צריך אבא מאוד מאוד להיזהר, לעקוב אחריו, אמא, לראות איך הוא מתנהג, איך הוא מתייחס לזולת, איזה מידות רעות יש לו, ולהעמיד אותו ככה על הדברים הלא טובים, שהוא לא יגדל איתם, שלא יצמח איתם, שישרש, לעקור את כל הברזלים ואת כל הרוע, רחמנא ליצלן. וזה חשוב מאוד. מאוד מאוד חשוב, כך כותב הבן ישחי הקדוש, והאמא תעקוב אחרי הילדים איך משחקים ואיך מדברים, ותחנך אותם. כך כותב הבן ישחי בחוקי אנשים.
גם כאשר אדם מקיים מצווה, יש לו לנהוג בדרך ארץ. לכן כל אדם, כאשר אדם יתעטה בציצית ויש מסביבו אנשים, יקפיד להתעטה בציצית בעדינות, כדי שלא יצליף על חברו בחוטי הציצית, תוך כדי עיטוף. היום הייתי מישהו בבית כנסת בשבת קודש בבוקר. מישהו שם התעטף ועשה שם חזק, הצליף לו ממש על העין. ממש הוא קיבל מכה חזקה. השם ירחם. אתם רואים, והנה היום למדנו את זה. אנחנו יודעים את זה, כן? רק שהיום אנחנו מעוררים על זה, כמה אדם צריך להיזהר בזה, והנה אדם שלא ניזהר, הצליף ונתן לו, והוא ממש, ממש כאב לו, והוא הצטער מזה בשבת. צריך מאוד להיזהר שאני לא אגרום צער לזולת, חס ושלום. כשאדם הולך ברחוב, אין זה דרך ארץ להפנות את ראשו ועיניו לצדדים, משום שיש לחוש שמא נמצאות נשים בצידי הדרכים, ונראה כאילו הוא רוצה להסתכל על אותן נשים. בפרט זה בן תורה, אתה לא, כן, אתה לא מתכוון להסתכל בנשים. בעצם העובדה שאני אסתכל לצדדים כל הזמן, ויש לו ככה הוא כמו איזה ממטרה, כן? אסתכל כל הזמן לכל עבר, וצריך להסביר להם שזה לא דרך, זה, אין בזה צניעות, כן? צריך מאוד להיזהר שאדם לא יותר מדי, כי בדרכים יש הרבה קוצים. צריך להיזהר מכל היצורים, מכל אלו הלא צנועות, שחז ושלום לא להיקשל בריאות אסורות, שלא לפגום בעיניים, בנשמה. העיניים זה כל התורה כולה. מי שרוצה להצליח בעזרת השם ישמור על העיניים. בין איש בין אישה. את רוצה נפש טהורה? אל תיכנסי בטיק טוק. אל תיכנסי באינסטגרם. אל תראי דברים לא צנועים. שם אנשים עושות כל מיני דברים, גברים עושים כל מיני דברים. כל אחד מהסריטות שלו מעלים סרטונים, מעלים הכל, אין, זה לא מסור. אין שום סינון, הכל עולה, הכל. וזה אדם שרואה את כל הדברים האלו, שמשמור ויציל. חמור מאוד. אומר לכם את זה רק ממה שתלמידים, כל מיני בעלי תשובה מספרים. חמלה אצלן, כמה דברים לא טובים יש שם. צריך מאוד להיזהר. האדם צריך לשמור על עצמו. ובת ישראל אומרת, מה, אני גבר? אני לא גבר ואני לא מהצד השני. אז היא לא מפריעה לי. שאני רואה אישה לא צנועה, זה לא מפריע לי בכלל. אבל לא נכון. פתאום היא רוצה לעשות איזה ניתוח, פתאום היא רוצה לעשות זה, היא רוצה לטוס לטורקיה, היא רוצה לעשות כל מיני שטויות, אני שומע מדברים איזה שטויות, השם ירחם. חבל, וכל זה בא מכל הבלבולים, כל העם זה אישה, פתאום לא הבאת את עצמה, זהו, היא לא רוצה להיראות ככה, היא רוצה להיראות משהו אחר. כן? מאיפה זה בא כל הדברים האלו? הכל בא משם, מכל הסדרה הזאת. לכן, כל אחד, בעזרת השם, ישמור על עצמם, פחות להיחשף לכל הדברים הלא טובים האלו. שיהיה אדם ירענב, יהיה קדוש, יהיה צדיק. תרחק מכל הזנות והפריצות, כי אין סוף לעולם הזה, אין סוף. צריך לברוח, חבל על הזמן, הזמן יקר, אחי בקרים. תתחברו לבורא עולם, תתחברו לאבא, לרוחניות, לקדושה, לטהרה. מאוד חשוב. בעזרת השם יתברך. אז שאדם ייזהר שהוא הולך בדרך לשמור על העיניים. כאשר אדם נכנס לבית המחץ, מקווה, יש לו להיזהר שלא יסתכל בערוותם של אנשים העומדים שם ערומים. גבר שמסתכל בערווה של גבר אחר, הוא פוגם בצלם האלוקי שלו. פוגם בצלם שלו. פוגם בבושת פנים שלו. לכן זה חמור מאוד. וצריך לדעת שמי שהולך למקווה, צריך מאוד להיזהר ולשמור על העיניים, ואם הוא לא שומר על העיניים, שלא ייכנס למקווה לטבול. יוצא שכרו בהפסדו, הפסיד. צריך מאוד מאוד להיזהר, שחס ושלום אדם לא יפגום את העיניים. כן, שאדם לא יפגום בעיניים, ואם הוא חס ושלום נכשל בריאות אסורות, אז הוא עושה ההפך. אפילו שזה גבר עם גבר, כן, גבר לגבר. זה לא מדבר אליי הרב, זה אין לי שום עניין. אתה רואה, זה לא, לא, זה פוגם. פוגם מאוד. בכלל, להסתכל על אדם ערום, בכלל זה פוגם בנפש של האדם. סתם שתדעו, כך כותב רבנו אהרון רטה, טהרת הקודש. שאדם שמסתכל על מישהו ערום וכו', זה פוגם לו בנפש. חוסר צניעות, חוסר דרך ארץ. אנשים עומדים במקווה, מדברים ערומים. מה זה זה? מה זה הדבר הזה? השם ישמור ויציל. בכלל, לא מדברים במקווה. נהגים בצניעות, לא מדברים במקווה. אמרנו לשם ייחוד לפני הכניסה למקווה, אז לא מדברים גם שלא יפסיק בין הלשם ייחוד לדבילה, וגם זה לא דרך ארץ, וגם לא ראוי. באנו להיטהר, באנו לקדושה, ולא יעמוד ערום ככה סתם.
תמיד יהיה צנוע עם המגבת עד למים, יוריד, יטבול, יצא, ישים עליו את המגבת, תחזור למקלחת. קלח יהיה נקי, מסודר. לא צחוקים ולא לצנות ולא דיבורים ולא לשבת בתוך המים, כאילו זה איזה ג'קוזי. יש גברים יושבים שם ככה, מסכנים. הם לא יודעים, זהו, הלך המקווה, הלך. הוא לא עשה תיקון. זה נהיה כבר טבל, הטבל הזה זה נהיה טבל. מה זה מקווה? טבול וצא. טבול וצא זה הכוח. לטבול ולצאת. לא להתעכב עכשיו, לשבת שם, להתחיל לגרד ברגליים, לגרד באצבעות, לקבל תענוג, אדם יושב שם וכולי. מה שכתבו המקובלים, הוא מאבד את הטבילה. מאבד את זה. מקווה היא מירת שמיים, לטבול ולצאת. כן? מאוד חשוב. אז אמרנו שאדם ישמור על העיניים, שיזהר מאוד שם. וגם זה גורם להכרות בר מינן. אם אדם מסתכל לברית מילה של אחר, זה גורם להכרות, שלא יהיה עקר. כן, גם יכול לגרום בכך נזק לעצמו, שיהיה עקר ולא יוכל להוליד חס וחלילה, חס ושלום. הגמרא, מי שרוצה לראות את המקור, מה הרב אומר דבר כזה? מאיפה ראינו שגבר מסתכל על גבר, זה גורם להכרות? תסתכל, תפתחו את הגמרא במסכת סנהדרין, בדף צדי ב', עמוד א', אמר רבי אלעזר, כל המסתכל בערווה, קשתו ננערת, שנאמר עיריית האור קשתך. פירש רש"י, שכוח קישוי האיבר שלו ננער, שאינו יכול להוליד, בגלל שהוא מסתכל בברית מילה של אחרים, הוא פוגע בכוח גברה שלו, בר מינן. לכן צריך מאוד להיזהר ולשמור על הקדושה של העיניים, בעזרת השם יתברך, שלא יסתכל בדברים כאלו וכולי. צא שמסתכל בערוות חברו נכלל באותה סכנה שאמרו חכמים זכרון לברכה, לכן שומר נפשו ירחק מזה. לכן מי שהולך לטבול יקבל על עצמו שיהיה הכל בצניעות, שומר על העיניים. אמרו רבותינו זכרון לברכה, שלולא ניתנה לנו התורה היה עלינו ללמוד דרך ארץ מתרנגול, שמרצה ומפייס את בת זוגו קודם הזיווג. תרנגול עושה לדאווין, ככה פותח את הכנפיים שלו והוא מקרקר סביבה ומשתולל קצת בלול, כן, מפזר עליה, מה שנקרא. אז אם לא הייתה תורה, היינו לומדים דרך ארץ מבעלי חיים. זה גמרא מסכת עירובין בדף קוף עמוד ב'. הגמרא מסכת עירובין בדף קוף עמוד ב', אמר רבי יוחנן, אלמלא לא ניתנה תורה, היינו למדין צניעות מהחתול. איך חתול? חופר ומחסה. גזל מנמלה, נמלה, מה שלא שלה, מריחה, לא שלה, לא נוגעת. עריות מיונה, יונה מתה בית זוג שלה, היא נשארת ככה כל החיים, עד שהיא תמות. זה שניהם, שני ביצים, זה זכר ונקבה, והם זוג שישארו לעולם. ולעולם לא בוגדים אחד בשני. לכן כנסת ישראל נמשלה ליונה, שלא לבגוד בבורא עולם. אז היינו לומדים צניעות מחתול, גזל מנמלה, עריות מיונה, דרך ארץ מתרנגול, שמפייס ואחר כך בועל. כיצד התרנגול מפייס את אשתו, את הרבנית, הולך ופושט כנפיים לפני התשמיש. מתכוון לרמוז לה שיקנה לה בגד ארוך עד רגליה. כן, הוא פותח לה את הכנפיים והוא מראה לה כאילו, תראה, אני אקנה לך בגד, איזה סמלה יפה, עד לרגליים. לאחר הבעילה מנענע ראשו וכופפו לארץ. תרנגול עושה ככה ומוריד את הראש למטה, אם יצא לכם לראות את זה. וכוונתו להישבע לה שאם תשיג ידו לקנות לה בגד זה ולא יקנה, יבוא חתול וישמוט את ראשו ממנו. כאילו אומר לה, אם אני לא עושה את זה בראש שלי, אם אני לא עושה את זה, יבוא חתול ויאכל לו את הראש. אז הוא מפזר עליה. אז באמת, למדנו דרך ארץ. למדנו דרך ארץ מבעלי חיים. אלמלא לא ניתנה תורה, היינו למדין צניעות מחתול, גזל מנמלה, עריות מיונה, ודרך ארץ מתרנגול. לכן, ככה יהיה אדם שיהיה משמח את אשתו, ומפנק אותה, ונותן לה, ודואג לה, ומאמי, וחיים שלי, וכולי, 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 וכל המוסיף הרי זה משובח. בעזרת השם, פרגן. השם זכית. יש לך אישה, אשת חיל, צדיקה, משתדלת, מוסרת נפש, דואגת, מביא לך ילדים. עושה לך שם בעולמות. בן זכר שיגיד אליך קדיש, יבדה אותך מדינה של גיהינם. כל כך מצילה אותך מן החטא, כל כך עושה, כמה צריך לתת, ולפנק, ולתת, ולעשות. מאוד מאוד חשוב. אין שואלים בשלום אישה כלל. ולכן אדם שפוגש את שכנתו ברחוב, אין לו לומר לה מה שלומך, כיוון שעל ידי זה יכולים להגיע לידי קירוב וחיבה, אלא יאמר לה בלשון רבים, מה שלומכם? והכוונה לכל המשפחה, לבעלך, לילדים, מה שלומכם? אולם כל זה דווקא לאישה זרה שאינו מכירה, אבל אם הוא קרוב שלה, או יתארח בביתה כמה פעמים,
צריך לשאול בשלומה משורת דרך ארץ ונימוס, כיוון שקיבל טובת הנאה ממנה. ועל כל פנים עדיף יותר שגם באופן כזה ישאל מה שלומכם. אבל סתם שתדעו, אם אדם מכיר אישה וכו', והוא שאל מה שלומה וכו', הוא לא עבר את האיסור. כן, היה לו טובת הנאה ממנה כמה וכמה פעמים וכו'. אבל איך הכי טוב, מה הטוב ביותר, מה שלומכם? כי הקרבה הזאת יכולה שלא להביא לידי מכשול. בעזרת השם יתברך. עזרת השם. כל המרחם על הבריאות מרחמים עליו מן השמיים. לכן מה שאדם יכול להטיב עם הבריאות, נשאר חלחם, לתת לציפורים, תן, אכל את הסעודה, נשאר עצמות, תן לבעלי חיים, לחתול, לכלב. זה מצווה, מצווה. עזרת השם, לרחם על הבריאות. ואם אדם בשעת צרה, אומרים לו, תיתן אוכל לבעלי חיים, משמיים ירחמו עליך. תן לחם ליונים, אתה מרחם עליהם, הם אוכלים, אתה עושה להם טוב לבעלי חיים. וזה דבר גדול בשמיים. אז כל מי שיכול להטיב עם הבריאות, שידע שמידה כנגד מידה, בורא עולם יטיב איתו. עזרת השם יתברך. ישנם אנשים שמרגישים שבית חבריהם הוא כמו ביתם, ולכן מרשים הם לעצמם לפתוח את הדלת, להיכנס לבית, כן, בלי רשות. שמשמור. לא אומרים אפשר להיכנס, דופקים בדלת וכו'. יש ללמד אותה מנהג, שמנהג זה מכוער וזה חוסר דרך ארץ, ואין לאדם לפתוח את הדלת חברו ולהיכנס ללא קבלת רשות. ולכן יש לדפוק ולהמתין מבחוץ, כדי שיקבל רשות. לפעמים גם לא צנוע, לפעמים עומדים זה, כן, אדם בבית שלו, ערום, לא לבוש וכו'. צריך מאוד מאוד להיזהר גם מדרכי צניעות וגם שמשמור עליכם, גם מדרכי צניעות וגם דרך ארץ. וצריך מאוד להיזהר, לא להפתיע בן אדם, לבוא אליו הביתה ככה, להיכנס. כתוב רבי שמעון בר יוחאי אומר, שלושה הקדוש ברוך הוא שונא אותם. אחד מהם, חס ושלום, כן. אחד מהם זה אדם שמפתיע את חברו. בא לו לבית ודופק לו על הדלת. מפתיע אותו, לא מוכן, אין לי מה לתת לו לאכול, אין לי זה, אדם מתבייש. השם ירחם, כן? צריך להיזהר. אני ככה, יש לי קבלה. אני אפילו בא לאמא שלי שתחיה. האמא היקרה, שמשלח לה רפואה שלמה, אמן, תהיה בריאה וחזקה, האמא היקרה, מלכה, זהבה בת אסתר, חיים טובים ומאושרים. כשאני בא אליה, אז אני שולח הודעה, שולח לה הודעה, אני אומר לה, אמא, אני פה למטה, אני יכול לעלות? לפעמים היא לא עונה, אז אני נוסע. כן, אני במרכז, נכנס שם, איפה שאמא גרה, רמת גן, ואני שולח לה הודעה, ואם היא לא עונה לי בדקה, שתיים, שלוש, ארבע דקות, חמש דקות, אז אני נוסע. אני לא עולה, אולי לא נוח, אולי לא נוח, אולי היא נחה, אולי לקחה את התרופה שלה שהיא צריכה רפואה שלמה, בעזרת השם ידבר, ועכשיו זה זמן מנוחה. זהו, אז לא לבוא לבן אדם לדפוק לו בדלת ככה ולפתיע. אבל פי שתמיד היא אומרת לי, מנחם תעלה, למה אתה לא עולה? אני כל כך אשמח לראות אותך. אני רוצה תמיד שתבוא חיים, ותעלה ותבוא. הכנתי לאכול, תבוא תאכל. כל טוב יפה בעזרת השם, אבל צריך להיזהר, אתם רואים? צריך לקיים את ההלכה. שלושה הקדוש ברוך הוא שונא אותם. אחד מהם זה זה שבא לחברו בהפתעה ולא מודיעו. לא מודיעו. אין לו מה לתת לו לאכול. לפעמים לא נמצאים מצב, לא מצב. לפעמים אדם עם אשתו, יושבים, מדברים, פתאום אדם מפריע להם. צריך להתקשר, להודיע, מתאים, לא מתאים, כן? מאוד מאוד חשוב, ללכות דרך ארץ. עזרת השם. אם חבר קנה איזה מתנה, קנה איזה דבר. לא מתנה, קנה איזה דבר לעצמו, איזה חפץ מסוים, ואז הוא בא אליך ואומר לך, מה אתה אומר על זה, איך זה? תשבח אותו, אל תעציב אותו. והוא מספר לך את המחיר של זה. הוא אומר לך, אתה יודע, זה קניתי אותו במחיר טוב, 300 שקל, ואתה יודע שבחנות זה 150 שקל, איך הוא הגיע ל-300 שקל? אל תרד עליו, אל תגיד לו, אל תצייר אותו. תגיד לו, שלך, איזה יופי, וואי, זה יש לך להצלחה, אין לך לברכה. אלא אם כן אתה יודע, שאלת אותו, יש על זה זיכוי גם? אם אתה מחזיר להם, אתה יכול לקבל זיכוי, הוא אומר לך, כן, אז אתה יכול להגיד לו. אבל אם אין זיכוי, תגיד לו את זה, רק תצייר אותו, הוא יצטער וזה השם ירחם. אבל אם יש זיכוי במקום, תגיד לו, תשמע, זה עולה 150, זה לא 300. לך אליהם, תחזיר להם את זה, קח זיכוי של 300, תקנה בזה דברים אחרים, זה לא משתלם. זה אפשר, אין בעיה. אבל לצייר אותו בחינם, כן? זה אסור. כמה דברים חשובים, משתבח שמו בעולם. כאשר נותנים צדקה לעניים, יש לתת להם בסבר פנים יפות. בדרך ארץ, ולכן בשעת נתינת הצדקה יש להראות לעניים פנים שוחקות, ולעודד אותם בדברים המשמחים את הלב. גיד לעני השם ישמור עליך, ברור למוסיף לך, זה חיים אלף פעמים, ויהיה לך שפע, ויהיה לך ברכה, ויחזק אתכם. מילה טובה, את חייך. כל שכן לא להגיד לו, לך תעבוד, מה אתה מקבץ נדבות, מה אתה זה. חס ושלום, רואי ואבוי. תגזר שלא לצייר את הבריאות,
שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, שנותן צדקה לעני מתברך בשש ברכות, והמפייסו בדברי ריצוי מתברך ב-11 ברכות. כמו כן יש להיזהר שלא לתת צדקה בפרסיה למי שעלול להתבייש. אחרי זה דבר מאוד מאוד גדול, אחים יקרים, שאדם עושה צדקה וחסד ותמיד יודע לשמח את הבריות, ויעשה בצינה צורה יפה שלא יבייש את החבר. יהי רצון אשריכם ישראל, השם ישמור עליכם, אשריכם ישראל. אנחנו כבר בשיעור כמה? שעתיים ורבע בלי עין הרע. זכינו, שעתיים ורבע הלכות דרך ארץ, דברי חוכמה, דברי אלוקים חיים. אשרי מי שיזכה להחזיק את מה שאמרנו, מה שדיברנו, ולאמץ, ולהשפיע, ולהעביר הלאה, ולחזק את האחרים בעזרת השם, ולהאיר להם את העיניים, ולשתף את השיעור, להעביר הלאה בעזרת השם. זכות הרבים תלויה בכם. יהי רצון מלפניך, אדוני אלינו, לבטן שיגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים, תורה וירת שמיים, פרנסה טובה, מזל טוב, חיים טובים ומאושרים. אתם שלום, ביתכם שלום, וכל אשר לכם ולנו שלום. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. ששבוע טוב, אליהו הנביא זכור לטוב, חיים טובים מאושרים. אל תשכחו להדליק נר בשמן זית, מי שיכול לעשות איתי צדקה אפילו קצת, כבוד רבנו עובדיה יוסף, שאנחנו רגילים להיות על הציון שלו. היה לנו כך קצת מניעות להגיע לציון, אבל מעט השם. ברוך השם, הכל לטובה. כל מה ידי אביד רחמנה לתר אביד. הכל לטובה. זכותו יגן עלינו, אמן. אני דאגתי שמישהו ילמד על הציון של המרן. אפילו שלא הגענו, דאגתי שילמדו על הציון, ואת השיעור הקבוע מסרנו, כמו תמיד, עזרת השם. השם ישמור עליכם, אוהבים אתכם. תודה רבה על הכל. תמיד ניפגש בשמחות. נזכה לענבה אמיתית. נזכה לקדושה אמיתית. נזכה לכבד כל אחד, לאהוב כל אחד, להמליך את חברך בנחת. נזכה כולנו תשובה שלמה. תודה רבה על הכל. השם ישמח אתכם, ישמור עליכם מעין הרע, מכל צער וצוקה, מכל נגע ומחלה. ישמור עליכם ועלינו בדרכים, ויציל אותנו מדוחות, משטרות, מתאונות, מבתי סוהר, משפיכות דמים, מכל שטן, מכל פגר רע. גר אדוני בך השטן וידום, אמן. נזכה לתשובה שלמה ברחמים, והשם איתנו. איך כתוב אצל יוסף? כל מה שהוא עושה, והשם עמו. השם יהיה איתנו, כמו עם דוד המלך, כמו עם יוסף הצדיק. עליהם השלום, זכות המגן עלינו. אמן, זכות הבעל, שם טוב הקדוש. ביצחק עליהם ברדיצ'ו, ובשמעון ברוך הרבים יום בעל הנס. להד אמיר ענני, להד אמיר ענני. חיים טובים ומאושרים, אמן באמן. תזכרו כמו שאמרנו את מה שאמרנו אז בזמנו, תמיד אני אומר שמן זית, נר שמן זית. כל מי שמקדיש נר שמן זית לכבוד רבי מאיר בעל הנס, מה שיבקש בהדלקה הזאת שהוא מדליק לכבודו של רבי מאיר בעל הנס, מה שהוא מבקש, בורא עולם יושיע אותו, יהיה לו ישועה גדולה. כך יש קבלה מרבי אליהו איתמרי, הצדיק יסוד עולם, בעל ספר מעיל צדקה, בשבט מוסר, גדול, היה אדם ענק שבענקים לפני 300 שנה לערך. והוא אמר שכל מי שהדליק נר לכבוד רבי מאיר בעל הנס בשמן זית, מה שיבקש, יהיה לו ישועה ויתקבל. אז כשאתם מדליקים נר שמן זית, תכוונו גם לכבוד רבי מאיר בעל הנס. וכל המתפלל חברו נהנה תחילה, תזכירו אותי גם אנוכי עבדכם מנחם בן זהבה הקטן, גם שנזכה לישועות גדולות איתכם בעזרת השם, וכל המתפלל חברו נהנה תחילה. שהשם ייתן לכם שפע עד בלי די, תודה רבה לכולם, תודה, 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 השם ייתן לכם שפע עד בלי די, רפואה שלמה, חיים טובים, בריאות איתנה, אל שדי יאריך ימיכם בטוב, שנותיכם בנעימים, זכות הימים הקדושים הללו בעזרת השם, אמן ואמן כן יהי רצון, אמן ואמן.